אנחנו עוברים עכשיו לניצן, שם נמצאים שרה בק ושמעון ריקלין. שידור מיוחד לציון 15 שנה לעקירה מגוש קטיף. שמעון, שרה, אתם איתנו? ערב טוב לכם, אנחנו נמצאים כאן ביישוב ניצן, 15 שנה לגירוש גוש קטיף. שרה בק נמצאת איתי ירד עם יותר מהרביב, ראש המועצה חוף אשקלון. אבל לפני שאנחנו נתחיל את השידור המיוחד, שהוא המשך למה שראינו עד עכשיו בערוץ, אני רוצה להקריא לכם ברשותכם שיר שקשור לגוש קטיף. שרה, ניכנס טיפה קצת ניכנס לאווירה. גוש קטיף שלי, מטייל בגוש, פוקח את העיניים. זה לא טשטוש ולא פיק ברכיים. מדמיין, מהמם, לא מאמין למציאות, לא אפשרות, לא בחירה, בדרך להתנתקות. ככה ניסו למכור לנו, זה התנתקות, אבל זה גירוש. דגל כתום, מכה כמו אטום, זה מעבר לדמיון, אבל מציאות, לא חלום. זה מה שנקבע, והכל זה רק שרון. גם כי אלך, זו גם תפילה, לא סוף של פרק, לא נעילה. האש בגוש נשארה, גירשתם כתום, קיבלתם אדום. הם בדרך לאשקלון, על סירה. רבס כמובן לכל המחבלים. ערב טוב, שרה בק. ערב טוב. הצד שאני אתחיל את השידור בשאלה איפה כל אחד מאיתנו היה לפני 15 שנה. איפה את היית? אז אני הייתי אחרי לידה. הייתי אז כתבת בחדשות 2, יושבת מול הטלוויזיה שעות על שעות בדמעות, וממש בימים האלה נסענו כל המשפחה. יכולתי בזכות תעודת העיתונאי להיות בגוש קטיף. וזאת הייתה הפרידה שלנו, היינו כמה שבוע בערך בגוש קטיף. איפה הייתם? באיזה יישוב? היינו בנווה דקלים, תשעה באב הנורא, במוצאי שבת, בבית הכנסת עם כולם. תפילה לאן ראית? כן, זה היה באמת ימים שהם שבר מאוד מאוד גדול. אני זוכרת עצמי, מבטיחה לעצמי שאני לא אשכח את האנשים האלה ואני אדאג להם כל הזמן. כמובן שעם השנים זה נשחק, אין מה לעשות, אנחנו מזועזעים והחיים ממשיכים. צריך להגיד, הוא שם 22 יישובים, אלפי תושבים. אני גם הייתי איתך בנווה דקלים, באותו מקום לא ראינו ולא הכרנו אולי. איתמר רביבו, ראש המועצה חוף אשקלון, ערב טוב לך. ערב טוב. איפה אתה היית לפני 15 שנה? אני הייתי קצת שנה אחרי החתונה, אשתי גם בת נווה דקלים, מגורשי גוש קטיף. היינו בדיוק בתקופה של, אני זוכר כמה ימים לפני, בשבת שלפני הגירוש, הייתה עוד איזושהי ציפייה שאולי הנה זה הולך משהו הולך לקרות ולא לקרות. היו לא תהיה. הייתה איזושהי אמירה כזאת, אבל אנחנו בדיוק היינו בתקופה שבה זה קרה, ו... עם כל מה שכרוך בזה, עם המשפחה שצריכה לעבור. חמי, זיכרונו לברכה, אבא של אשתי, הוא גם היה קבור בגוש קטיף. זה בעיני אחד הדברים הכי נוראים שהיו שם. הרס בתי הקברות, הרס בתי הכנסיות, וידיעות אחרונות יוצא בגיליון חגיגי על ההרס הזה. אני באופן אישי נדרתי אז שאני לא אשכח את זה כל חיי, את ה... יש כמה נקודות בסיקור התקשורתי של האירוע הזה, שבטח נדבר במהלך השעתיים הקרובות, שהם פשוט היה לסובב את הסכין מבחינת התקשורת, וזה באמת... אחד מהם, הרשע, הנקמה, כמו שיאיר לפיד כתב, זה לא רק עצם העניין לנסות לעשות שלום או הפרטה, גם ללמד. ללמד אתכם את המתנחלים לקח. אבל אני רוצה לעשות, לעבור שנייה, מהימים ההם לזמן הזה. אנחנו נמצאים באזור אתר הקרווילות, ואני שומע ממך לפני השידור, שיש לכם פה בעיות, עדיין, 15 שנה אחרי, יש פה בעיות עם הקרווילות, גם עם הצומת בכניסה. בוא תספר לנו מה קורה היום. נכון, אני זוכר שלפני... אני זוכר שממש גם בנוסף לכל הסיסמאות האחרות, אז הייתה גם סיסמה שיש פתרון לכל מתיישב. אנחנו נמצאים כאן באתר הקרווילות, במועצה האזורית חוף אשקלון, שקלטה את מרבית המשפחות של מפוני גוש קטיף. יש כאן עדיין באתר עשרות משפחות שגרות, שלא ניתן להם מענה, משפחות שנקלעו למצב כלכלי קשה, ובעצם היום, נכון להיום, לא יכולות לבנות את ביתן מחדש. אומנם תמיד יכולות לטען טענות שניתן פיצוי לכל משפחה, אבל יש כאן משפחות שיצאו ללא פרנסה, וגם את הכסף שהם קיבלו, את הפיצוי שקיבלו עבור הבית שלהם, הם נאלצו להשקיע אותו במציאת פתרונות פרנסה, וחלק מהכספים האלה ירדו לטמיון, והיום אותן משפחות ניצבות בפני שוקת שבורה, שאין להם כל יכולת לבנות את ביתן. כמה משפחות יש שם בקרווילות? בערך 500 משפחות, 600 משפחות קלטה המועצה האזורית חוף אשקלון בכלל. רוב המשפחות בנו את ביתן במספר יישובים ברחבי המועצה. יש כאן עוד כמה עשרות משפחות
שלא מצאו, אין להם כרגע פתרון, ונמצאות פה תקועות, כולל הבנים והילדים שלהם. אתה מדבר עם שרים בממשלה, אתה מדבר עם אנשים רלוונטיים שיכולים לעזור להם? כן, כרגע הטענה היא שבעצם הממשלה בעצם פותרת עצמה בטענה שהמשפחות האלה כבר קיבלו את הפיצוי שלהם, אבל הם מתעלמים מהטענה, מהעובדה בעצם שאותן משפחות 15 שנה היו בלי פרנסה, אנשים חקלאים שאיבדו את מנת חלקם. שבעצם היו צריכים לאכול את הכסף של שנתנו להם כפיצוי על הבית, כיוון שבן אדם בן 60 לצורך העניין חקלאי, שעזב את העסק שלו, מאוד מאוד קשה. נותר ללא פרנסה, ואז כל הכסף שהוא קיבל, הלך לפרנסה ולמחיה לאורך כל השנים, והיום הוא נמצא פה בקרווילה, בשעה שאין לו יכולת לבנות את ביתו. יש פתרון חוץ, יש פתרון חוץ מזה שהמדינה תפצה, אם המדינה ככה סוגרת את הדלת? פיצוי חלק מהמשפחות בעצם קיבלו, אבל אני חושב שצריכים לתת כל מיני פתרונות יצירתיים. עכשיו כאן באתר הקרווילות שבו אנחנו נמצאים, יש מתוכננת שכונה חדשה של 800 יחידות דיור. אני חושב שצריכים לרצות קודם כל, לרצות למצוא פתרונות כדי לתת מענה. רגע, אתה רומז בעצם שבטבע הגדולה שעושים פה ישלבו חלק מהאנשים, בוודאי, ויתנו להם פה סוג של מגורים וסוג של מענה, בוודאי. יש כאן משפחות, דיברתם על זה עם משרד השיכון? דיברתי עם מספר גורמים רלוונטיים, אבל יש גוף בממשלת ישראל שנקרא מנהלת תנופה, שהוא זה שטיפל בכל הצרכים של מפוני גוש קטיף. נכון, מגורשי גוש קטיף. נכון להיום המנהלת הזאת אמורה להיסגר בסוף השנה הנוכחית, כי מישהו כאן יראה חושב שהסתיימו כל הבעיות, ואולי הסגירה הזאת תתתה את יתר הבעיות שנותרו, והמצב הוא מצב שונה בתכלית. מה ענו לך? לא הבנתי. אתה בא ואומר להם, בואו נשלב אותם. מה התשובה? הטיעון הבסיסי, שמי שקיבל פיצוי, קיבל פיצוי, ותם הטיפול בעצם. קיבלו פיצוי. אתה מדבר עכשיו על בעיית מגורים. הדבר הזה גורר עוד הרבה מאוד מורכבויות משפחתיות מן הסתם. קהילתיות. איך אתה רואה את זה? אז אני גם לגבי הדבר הזה אני רוצה לומר משהו. יש החלטת ממשלה שניתנה לאורך השנים, החלטת ממשלה שבעצם עסקה ברשויות קולטות שקלטה את מפוני גוש קטיף, מתוך הבנה שיש צריך לתת מענה חברתי, מענה קהילתי, מענה משפחתי. ההחלטה הזאת בעצם הסתיימה בשנה האחרונה, וכרגע לצערי לא אמורה להימשך. אנחנו כמובן פועלים בכל המישורים כדי שתימשך. יש גם בעיות אחרות, למשל יש לנו כאן צומת ניצן שסמוכה אלינו, שבעצם נותנת מענה לכל המשפחות שגרות פה, מפוני גוש קטיף. כן, ואמרת לנו לפני השידור שהולכים לסגור את הצומת. הולכים לסגור את הצומת, ללא מתן מענה ראוי. יש איזה מחלף חדש שנבנה פה לאשקלון צפון, ובעצם כל אותן משפחות שגם ככה מתמודדות עם כל הקשיים היומיומיים האלה, עכשיו יצטרכו להאריך את דרכם. כל מי שרוצה לנסוע לאשדוד, לתל אביב, למרכז הארץ, יצטרך להאריך את דרכו. משרד התחבורה היום? מירי רגב. נו. מירי רגב עושה השתדלות רבה כדי לתת היה מענה. היה סמוטריץ', עכשיו מירי רגב, ובקדנציה שלהם סוגרים את הכניסה למגורשי גוש קטיף. יאמר לזכותה של מירי רגב שהיא מנסה למצוא פתרונות, אבל לצערנו יש גורמים מקצועיים כאלה ואחרים, כולל רכבת ישראל, שעומדים על הדרישה לסגור את הצומת באופן שיקשה. מה הפתרון שנותנים להם? יש מחלף חדש שנבנה, שהוא מעריך את הדרך בצורה משמעותית, והם אומרים שכרגע הצומת הזאת היא לא בטיחותית, כי יש פה מעבר של רכבת. היא בטיחותית במשך 50 שנה, אנשים נסו פה, ברוך השם, לא קרה שום דבר. כרגע מציעים פתרונות אחרים שאמורים להכביד בצורה משמעותית על אורך החיים של התושבים שגרים פה. תגיד, מבחינת פרנסה, מה אנשים, עד כמה שינו את העבודות שלהם? מה המצב עכשיו? חלק מהאנשים המשיכו בעצם במשרות הוראה כאלה ואחרות שבהם הם עסקו לפני כן. כמובן החקלאים, שכל מי שעסק בחקלאות נקלע לקשיים ממשיים. רוב החקלאים שאני מכיר הם נטשו בעצם את העיסוק הקודם שלהם, גרם הרבה מחלות, הרבה אנשים שלצערי גם איבדו את חייהם כתוצאה מהצער ומהכאב שאותו הם חוו מהגירוש. ויש מה זה איבדו את חייהם? אתה מתכוון שיש פה שיעור תחלואה? שיעור תחלואה גבוה, גירושים. יותר גבוה כתוצאה מהגירוש. נכון. ותוחלת חיים יותר קצרה, ממש. תגידי, יש לכם פה בעצם ארבעה יישובים, נכון, של מגורשים במועצה? נכון. איך הם מסתדרים? מה קורה איתם? באופן כללי, התהליך הקליטה שהיה פה במועצה יחסית היה תהליך טוב. אמנם הוא נמשך המון המון זמן, אבל כמו שאמרה שרה קודם, אנחנו עדיין, התהליך הזה לא הסתיים, ואנחנו עדיין צריכים לתת מענה לכל אותן קהילות ולכל אותן משפחות, מענה קהילתי, מענה חברתי, ואני מקווה שממשלת ישראל תשמע אותנו מכאן, כפי שטענו כבר בעבר, ותיתן מענה גם לצרכים האלה בהמשך. עכשיו באופן רגשי אני אשאל אותך, זאת קבוצה מאוד מאוד איכותית שחטפה מכה, שאני לא חושבת שיש עוד קבוצה בארץ שחטפה אותה.
איך אתה רואה את ההתאוששות? אתה אמנם היית בחור צעיר לפניך, אתה עדיין בחור צעיר בשביל להיות ראש מועצה, אבל איך אתה מסתכל על ההתמודדות, על הבנייה מחדש, על האופטימיות? מה אתה רואה? תראה, זה באמת היה תהליך לא פשוט. לקחו פה קהילה שלמה שהייתה, לא הייתה, עדיין מלח הארץ, עדיין גם הבנים וגם משרתים בקהילות, ביחידות קרביות בצבא, אנשים שנשלחו בשליחותה של ממשלת ישראל ליישב את גוש קטיף, ולצערי, אחרי הגירוש הם פתאום עפו לנטל ממקום של קהילה, שהיא קהילה איכותית, פתאום צריך לראות איך מוצאים להם פתרונות, והפתרונות האלה ניתנו בחלקם, ולצערי עדיין המשימה מה לא הושלמה, וצריך כרגע לעמול כדי להשלים אותה. לסיום, אני רוצה לדעת, אתה, אני רואה שאתה מהציונות הדתית, מה אנחנו צריכים לעשות, לא רק הציונות הדתית, בכלל, שדבר כזה לא יקרה, שוב. שאלה טובה, אני חושב שחלק מהעבודה כבר נעשית במקומות אחרים. אני חושב שאנחנו צריכים להסביר יותר את השליחות שלנו למען ארץ ישראל, את מה שאנחנו עושים, את החשיבות של השמירה. להתנחל בלבבות? גם להתנחל בלבבות חשוב מאוד. למה לא? איך אני לא התנחלתי בלבבות? איך? את עושה יותר מאומות. דווקא נראה לי שאתה מאוד מתנחל בלבבות, לפי מה שאני שומע. אומרים שלא שומעים בלי מיקרופון, אז איתמר אביבו. ראש המועצה חוף אשקלון, תודה רבה, שיהיה לכם בהצלחה. תודה. אנחנו נשמח להמשיך לראות אותך בערוץ 20, כדי להציף את הבעיות של המגרושים העיקריים שלנו, שיהיה לכם בהצלחה. תודה רבה, בשורות טובות לכולם, ובריאות איתנה כמובן. תודה. תודה, תודה רבה. נדבר על התקשורת. כן. כשני אנשי תקשורת, הזווית הזאת, אני חושבת, הייתה מאוד מאוד קשה, סביב ההתנתקות. למדנו את הלאה ככה? הם עדיין שולטים בתודעה או שאני טועה? הם קובעים את סדר היום, הם קובעים את המילים. תגידי, למה כל זה אנחנו נאבקים על השפה, והם מחדשים מילים, מחדשים מושגים, מחדשים משפטים, אנחנו רק צריכים להתגונן. אתה יודע מה, אני אספר לך סיפור שלא סיפרתי אף פעם. יאללה. באמת. מה, זה משהו אישי בינינו? לא. הסיפור הוא כשהייתי כתבת בחדשות 12 היום, ועשיתי כתבה על מגורשי גוש קטיף. אתה ראיתי? כן, כן, איתך. ואמרתי שני האנשים האלה ממגורשי גוש קטיף בקריינות. הקריינות הזאת עברה בסיב אופטי מהאולפן בתל אביב לנווה אילן, ככה עושים את זה, וכשהכתבה שודרה אני רואה שהעיפו לי את המילה מגורשי גוש קטיף, אפרופו מי קובע את המילים. יפה. והטענה של מי שעשתה את זה, שאני אוהבת אותה והיא חברה שלי והכל, אמרה, רציתי להגן עלייך, כי להגיד מגורשים זה לא ניטרלי, אבל להגיד מפונים זה ניטרלי. אז תראה עד כמה המילים חשובות וכמה באמת יש אינדוס תודעה דרך המילים, לדעתי עד היום. ולא צריכים את זה לשנות. שלום לצורית ירחי, תושבת נצרים לשעבר. כן. תספרי לנו קודם כל מה את זוכרת מנצרים. ותעלי טיפה את המיקרופון. המיקרופונים בערוץ 20 מאוד מאוד רגישים. זה שיטה, זה פילים נוער, ירום כהן עושה את זה פה, אז מכיוון זה צריך לעשות את המיקרופונים כמה שיותר למעלה. כן. נצרים היה מקום קסום, היישוב היהודי הקרוב ביותר לעיר עזה. ישבנו ממש על חוף הים של עזה. באמת מקום שהוא גם יושב... הדרך אליו הייתה קצת פחות קסומה. הדרך הייתה קשה. הדרך הייתה מסוכנת, אבל כשנכנסת ליישוב, הרגשת בגן עדן. ומה את זוכרת? מה הזיכרון שלך הכי חזק מנצרים? תראה, 14 שנים לא מסתכמים בזיכרון אחד. שם בניתי את ביתי, שם נולדו לי ילדיי. הקשר שבין אנשי נצרים, אחד עם השני, הקשר שלהם אל המקום שלהם, אל החול ואל הים, הביחד של נצרים, של מתיישבים ושל חיילים ושל כל מי שהיה בנצרים, אהב את נצרים. זה היה מיוחד. 14 שנים היית בנצרים? כן. באיזה גיל הגעת לשם? הגעתי לנצרים בגיל... וואי, אני לא זוכר. 20 וקצת, אני מניחה. נכון, נכון, 22, בגיל 22. ויצאת עם משפחה אל הלא נודע?
זה משהו שמלווה אותם. איפה את גרה היום? היום אני גרה בבני נצרים, הקמנו את היישוב. שבעצם רוב הקהילה עברה לשם, נכון? כן. אפשר לומר שרוב, היום פחות, כי אנשים באמת התפזרו. כי עם הזמן אחרי זה אנשים לאט לאט התפזרו. כן, כן. כלומר, הדבק שהיה במקום עצמו, עם השנים קצת התרופף. נכון. למה בעצם? כי אני לא היה יותר את מרכיב הסכנה שיחדה? אני לא יודעת אם זה מרכיב הסכנה. החיים בנצרים היו חיים של שליחות. אנשים שגרו בנצרים חיו את השליחות יום-יום. ואחרי הגירוש היה קשה להישאר שם, להישאר במקום הגבוה הזה, במקום המאוד מאוד מסור הזה. ובעצם כל אחד... הייתה פגיעה מורלית מאוד קשה, כן, כמו שאת אומרת. הייתה פגיעה מורלית, ואנשים חיפשו את ה... התפקיד שלהם ביום שאחרי, גם התפקיד המשפחתי וההורי שלהם, גם מבחינה מקצועית, וגם באמת הקהילה שלנו... אתם נאבקתם או שאתם חיבקתם? אני לא אוהבת את השאלה הזאת. כל מי שגורש מגוש קטיף... ברור לי שהרבה מהציונות הדתית לא אוהבים את השאלה הזאת. כל מי שעבר את ההכרה הזאת. תשמעו. מי נאבק? אני מקודם לא סיפרתי את ההתחלה, אני אספר לך. אשתי והילדים שלי הגיעו לגוש קטיף. ואני הייתי צעיר, עבדתי והצטרפתי להם יום אחרי, והיינו כולם ביחד. ואז שאלתי אותם, מה עושים? מה התוכנית? אז הם אמרו לי, מחכים, ואנחנו נאבק. אז הלכתי לראשי היישוב נווה דקלים, ושאלתי אותם, מה התוכנית? אז הם אמרו לי, אין תוכנית. אנחנו לא עושים כלום, אנחנו לא נאבקים במי שמגרש אותנו. בדיוק. אז לא היה... בדיוק. לא היה... לקחתי את החפצים שלי, קמתי והלכתי. למרות דן חלוץ שאמר שכל מה שהוא זוכר עכשיו בשבת... לא, היא לא אוהבת את השאלה הזאת. לא, יש פה קטע שצריך לדבר עליו. לא, זה... תשמעי, קודם כל... רגע, אני רוצה להסביר לך למה אני לא אוהבת את השאלה הזאת. אבל העניין הזה של מאבק או לא, הוא שאלה, היא שאלה שצריכה להישאל. כי אנחנו רואים היום את השמאל מה הוא עושה על כל דבר קטן. אנחנו רואים... בתקופה שלכם הסבירו לנו שהאלימות פוגעת בדמוקרטיה. עכשיו מסבירים לנו שהאלימות ליד ראש הממשלה שומרת על הדמוקרטיה. זה גם לא אלימות, זה אקטיביות. מסבירים לי שגם להרביץ לאנשים זה אקטיביות. מי קובע פה את השפה? מי קובע מה קורה פה? תראה, אנשי גוש קטיף חיו לפחות בשנה האחרונה שלהם בגוש בחיים של הישרדות. הם בעצם, המאבק נגד הגירוש לא היה ביום של הגירוש שבו הגעת לגוש קטיף עם המשפחה שלך, אלא הוא היה בשבילי באמת בנצרים, אפשר להגיד שזה מאבק של 10 שנים. זה היה באמת מאבק גם על התודעה, גם על ההישרדות הביטחונית וגם על ההישרדות המורלית. האנשים באמת נאבקו בגזרה של הגירוש, והם נאבקו ביום-יום. ברגע ההוא האחרון שהחיילים הגיעו לביתנו, האנשים יכלו לבחור. אי אפשר, זה כבר סוף, אין מה להיאבק ברגע כזה. אתה עם משפחה וילדים, אין לך מה להיאבק. זה נגמר שמה. תגידי, למה השמאל יודע להגיד, כמו יוסי שרי? תראה לי ילד אחד שהיה בהפגנות שלהם. תקשיבי לשאלה, שביום שבו תרצו לפנות ערבי אחד, זה היום שבו הסתיימה הדמוקרטיה, נפוצץ את הגשרים, נוריד את המסעות, אין חוכמות. למה השמאל יודע להגיד את הדברים האלה? ואנחנו פחות. למה? השאלה למי יש אחריות על עם ישראל, ולמי יש אחריות על מדינת ישראל. אין להם אחריות על עם ישראל? לא, לצערנו לא. טוב, השאלה מעניינת, זו תשובה מאוד מעניינת. מוכנים לשרוף את הגשרים. זו תשובה מאוד מעניינת. אני גרתי בנצרים, וכשנפל פצמר ליד הבית שלי, וידעתי שכמה דקות אחר כך תגיע התקשורת, אני שאלתי את עצמי, לא איך אני צועקת, איך יכול להיות שניסו לרצוח אותי עכשיו עם פצמר, אלא איך אני מעלה את רוח העם, איך אני מרוממת את עם ישראל לזה שהוא ירצה להיות בנצרים. ואנשי גוש קטיף לקחו אחריות. באמת כשבאים ועושים לך את המעשה האלים והאכזרי הזה של הקירה מהבית, אתה יכול להגיב כמו חיה. אבל אם אתה לוקח אחריות על עם ישראל ואתה שואל מה נכון שיראו בטלוויזיה, מה נכון שהילדים שלי יראו, מה נכון, איך נכון שעם ישראל יעבור את זה. אנחנו צריכים לסיים, אבל אולי. אני רוצה לשאול אותך משהו ותעני לי בכן ולא. יש לך צרכה כזאת שעוד כבושה בך? יש לי צרכה שעוד כבושה בי, והרבה מאוד בכי. אנחנו לא שוכחים, והכאב קיים, והוא יהיה איתנו תמיד. צורית ירחי, תודה רבה, ושיהיה לך בהצלחה. תודה רבה. אנחנו רוצים להתפרנס, אנחנו מיד נשוב לפה, מרכז מורשת גוש קטיף, בניצן. בניצן, בדיוק. אני טיפה לי לבסוס, להתראות. ערב טוב, חזרתם אלינו כאן מניצן, מהמקום שבו חלק מגורשי גוש קטיף הגיעו, שרה בק נמצאת איתי, גם דודו סעדה, שאביו נרצח.
בגוש קטיף. אתה רוצה להגיד לנו כמה מילים? לא נתמקד על זה, בכמה מילים, מה קרה? כן, אבי נרצח בשנת 2002, בשישי בנובמבר, בבוקר אחד, מחבל של השכנים. נכנס אליו למתפרה. שהוא, מה, הוא היה פועל אצלם? היה פועל של השכנים, כן. זה היה בשמונה בבוקר. ברפיח. כן, ברפיח ים. ברפיח ים. כן. יהי זכרו ברוך. נגיד לי, אתה, כמה שנים חיית בגוש קטיף? 21 שנים. ומה עשית בחיים? ממה התפרנסת? קודם כל גדלתי בגוש, שירתי בצבא, חזרתי לגוש אחרי הצבא, התחתנתי, המשכתי לגור בגוש, והמשכתי את העסק של אבי, זיכרונו לברכה, שזה תעשייה וחקלאות, הוא יותר התמקד בחקלאות, אנחנו בתעשייה, הייתה לנו מתפרה גדולה, וזה עיקר העבודה שלנו הייתה שמה. והיום מה אתה עושה בחיים? היום אני מנכ"ל קבוצת נדל"ן, כבר 5 שנים, אני גר במושב מבקיעים, ששם גם הגיעו 25 משפחות של מגורשים, והתמקמנו במבקיעים, ושם אנחנו חיים. ראיתי שכששאלתי מקודם את המרואיינת הקודמת את צורית על ההתנגדות, על המאבק, על התגובה של תושבי גוש קטיף, אתה ראיתי אותך מתנדנד, כמו לולב. אני ראיתי טוב או שלא ראיתי נכון, כי יש פה רוח מצויה? ראית טוב, כי זו באמת שאלה טריקית בימים האלה, כשאנחנו רואים את ההתנגדות האנרכיסטית של השמאל. ואני אגיד לך למה. לא רוצה לומר שטעינו, אבל היינו נאיבים. זאת אומרת, היה לנו איזשהו רצון לשמר את באמת האהבה שלנו גם למקום וגם לארץ ישראל. ואהבה ננצח, הסיסמה היא כן, אז... כן, סוג של סיסמה כזאת, גם לא רצינו לתת את ה... אתה יודע, לתת להם את, ה... את הנרטיב שהגדירו אותנו. שכאילו המתנחלים עוד שנייה... עוד שנייה מתפוצצים, יש פה צלפים... אבל לא שחקנו בזה לידיים שלהם, הם יצרו מאיתנו מפלצת, והיה נורא חשוב לנו, ולצערי הרב, גם היום מאוד חשוב לנו שיאהבו אותנו, אנחנו נורא עדינים, אנחנו יותר צדיקים מכולם, אנחנו יותר נעימים מכולם, אנחנו משהו משהו. ובמשחק הזה של הצדיקות והנעימות, אנחנו כמו... אני לא רוצה להשלים כמו מה. אז קודם כל, התשובה היא כן, טעינו, זה נכון. ואמרתי, חיינו סוג של נאיבים, רצינו להראות לכל עולם שאנחנו אנשים טובים ויפים, והנה אנחנו ה... מתנחלים האלה, אנחנו אנשים שאוהבים את ארץ ישראל. עכשיו, היו שתי אידיאולוגיות לתושבי גוש קטיף, אני חושב שלכל מתיישבי ארץ ישראל. אחד, כמובן, אהבת הארץ, אהבת המדינה, ליישב את, את האדמה. באמת האמנו שאנחנו מגינים על תושבי ישראל. כמגן אנושי, באמת, באמת האמנו. והמלחמה שלנו הייתה לא לצאת, זאת אומרת, בדרך של שלום, כי אנחנו באמת כן. רוצים להגן. דרך אגב, החיילים הם חלק מאיתנו, כולנו שירתנו בצבא, כולנו שלום בגור. אבל יכול להיות שלטווח ארוך... כן ניצחנו, כי בסופו של דבר יש כאן ממשלת ימין שאפשר להגיד היא הייתה צריכה לעשות ככה ואחרת. מה שינו את התודעה? כן, שרה, הכל רגע, מוכן רגע, לגירוש רגע, הבא. רגע, הכל מוכן לגירוש הבא, אבל בסופו של דבר זה לא יקרה. למה? בגלל שהשמאל הוא לא מצליח להגיע לשלטון. למה? בגלל שהוא נראה כמו שהוא נראה, בגלל שהוא לא לוקח אחריות, בגלל שהוא... זו נקודה שאנחנו צריכים לשים עליה דגש. כי מי שפינה זה אריאל שרון. אריאל שרון עשה את זה. דרך אגב, גם ההתקפות העזות שהיו עלינו בתקופה האחרונה, שהיה מאוד מאוד קשה לחיות שם, זה בגלל כל ההתרפסות המדינית שנעשתה. כל פעם שהיה איזשהו ויתור, אנחנו חטפנו, וחטפנו באהבה, וזה עוד חלק מהדבר הזה. אבל למה זה נקודה חשובה שאנחנו צריכים לשים עליה דגש? כי... אתה חושב שביבי יכול להיות באותו בדיוק. מקום? בדיוק. לא רק ביבי, כל הימין, פתאום אתה מתרגש. התקשורת טיפן אותה לשמאל, ובית המשפט, והפרקליטות, והכל והכל, ואז בסוף אנחנו יכולים להרגיש את עצמנו באיזשהו מקום ש... טוב, בואו נפנה, אולי זה באמת יעזור. וזה דרך אגב הדבר ההפוך. אז מה הלקח שלך, דודו? אני רוצה להבין... דודי. דודי, תודה שרה, חשוב מאוד שרה. מה הלקח שלנו? מבחינתי, כאיש ימין, זה קודם כל לעמוד על העקרונות שלנו. באמת לא לוותר. והאמת, די עם ההתייפיפות. די עם ההתייפיפות? למי אתה אומר את זה? לשרה? לא, אני אומר את זה לשרה. אני אומר את זה קודם כל לחבריי, אני אומר את זה לי, אני אומר את זה לשכנים שלי, אני אומר את זה לחברים שלי, לכל האנשים שגרים פה בניסן וסבלו. אתה חושב שהציונות הדתית והליכוד, וצריך להגיד, הרבה מתושבי גוש קטיף הגיעו מיישובים בדרום. נכון. אתה חושב שלכולם היה סוג של, אותו סוג של התייפיפות? אני לא רוצה להגיד לכולם, אני לא רוצה... שואל, אני רוצה להכליל, אז אני אומר, אז אני לא רוצה להכליל. אני חצי-חצי. אז אני יכול לשאול על הכל. אמא שלי מזרחית ואבא שלי אשכנזי, אתה יודע, אני מהכל. אז מעניין אותי, האם יש הבדל, אין הבדל.
ששרה לא תיחס עליי. אני לא רוצה להכליל, אבל אני כן רוצה לומר שזה חלק מכל התהליכים החברתיים שאנחנו כולנו עוברים. הימין והשמאל, הרי המצב יתהפך, הרי הימין הופך להיות רוב, הימין ימשיך להיות רוב, והימין בעזרת השם... אבל הם שולטים. אז זהו. אז אני מניח שאתה יודע, זה לעת עתה. באמת זה לעת עתה, כי בסופו של דבר בתהליכים חברתיים יהיה פה איזשהו שינוי כמעט בכל המערכות הפקידותיות, אני קורא לזה. כלומר, אתה אומר, עד שלא תקשורת, משפט, בעיקר שני הגורמים האלה לא משתנים, בחלק מהמערכות הפקידות של בצהל ובמשטרה, הם עדיין אלה שמחזיקים את השלטר. אתה יודע, אני אגיד כמה, אתה יודע, מילה על פוליטיקה. על פוליטיקה וכל השיח שמתחולל היום, באמת. אם התקשורת הייתה מאוזנת, סליחה שאני אומר את זה, אם התקשורת הייתה מאוזנת מעט, אני חושב שהדברים היו טיפה נראים אחרת. מה שאני בא לומר זה שאני לא רק מחכה שזה יקרה, זה בסופו של דבר יגיע. אבל עד שזה יגיע, אנחנו צריכים כולנו, כמה שאנחנו יכולים, זה לעמוד על העקרונות שלנו. דודי, אנחנו חייבים לסיים, מעבר לסיפור הטרגדי הנורא שלך, סיימת, רגע שנייה, לך, אתה הפצע הגליד מהגירוש? ממש, ממש לא. ממש לא הגליד. לא הגליד, אבל זה לא הולך למקום של התמסכנות ובחיינות. אני גייסתי לפני 3 חודשים שני לוחמים, תאומים זהים, ליחידות קרביות, הכי קרביות שיש בצהל. שהשם ישמור אותם. שהשם ישמור לי, שיחזרו בשלום. ומבחינתי, הפצע שלא מגליד זה להילחם על העקרונות שאנחנו רוצים לשמור על ארץ ישראל ועל עם ישראל כמובן. דודי סעדה, יישר כוח גדול מאוד. תודה רבה לכם. תודה. אנחנו עכשיו לראיון שערכנו קודם לכן עם מוחי בטר, מנהל מרכז מורשת גוש קטיף. אנחנו מתארחים כאן במרכז, בואו נשמע. שלום מוחי בטר, שלום מנהל מוחי. המרכז למורשת גוש קטיף. איפה אנחנו נמצאים עכשיו? אתם נכנסתם כאן לארכיון, ארכיון המרכז. אתם רואים פה בספרייה את המחקרים, את הספרים שיצאו בעברית ובאנגלית. וכל מי שעושה כאן עבודת מחקר, סמינריון, הוא עובר דרך המקום הזה כאן, דרך המרכז. כל מסמך, כל ספר עובר את מחקר שנכתב על גוש קטיף, מופיע פה? רוב המחקרים... אוקיי, מה עוד יש לנו כאן, ספר לנו? בואו תראו. יש כאן מגוון של הספרים שיצאו כאן. ואנחנו נכנסים עכשיו לארכיון. מה יש בארכיון הזה? בארכיון יש מסמכים, יש תמונות, יש תיעודים. אחד הפרויקטים הגדולים שלנו שעשינו אותם זה התיעוד האישי, שראיינו מעל 1,000 אנשים שסיפרו את הסיפור האישי שלהם, וכל אחד שסיים רעיון, הוא בעצם קיבל מאיתנו דיסק, ועם הדיסק הזה בעצם... נשמר לו הזיכרונות שלו של גוש קטיף. כל מתיישב שגורש מהגוש עשה תיעוד של לא הסיפור כולם, שלו? לא, לא מי כולם. מי שרצה. מי שרצה בתחילת הדרך פנינו, מי שרצה פנה, יש כאן הרבה אנשים שהיה להם קשה. עשינו בערך 750 רעיונות לאנשי גוש קטיף, 80 לצפון השומרון, לגנים קדים וחומש בסנור, עוד 50 רעיונות לאנשי ימית שהיו בימית והיו במועצה האזורית חבל איתם. והיום אנחנו כבר 4 שנים עושים לאנשים שהיו בגוש קטיף, קשורים לגוש קטיף, לא גרו פיזית, אלופי פיקוד, מפקחים, משרד החינוך, משרד עבודה ורווחה, המציל בים, המחלק הדואר, מחלק הלחם וכו'. איזה סוג של מדיה יש כאן? וידאו, תמונות סטילס, מאמרים, איזה דברים יש כאן? יש כאן הרבה מאוד חומר סטילס, הרבה מאוד תמונות, יש תערוכות של תמונות מכל מיני תקופות שהיינו בגוש קטיף, יש פה אוסף גדול של סטיקרים, יש פה מסמכים, הרבה מאוד מסמכים. הכל שמור, הכל... מובטח, כי יש כאן מדיה שמתעדת היסטוריה שלמה. כן, הכל מובטח, נמצא פה בחוות שרתים, שאנחנו שומרים את כל החומר בחווה, בעוד 2 כספות במקומות שונים. תגיד, מה המטרה בסופו של דבר? המטרה היא קודם כל שידעו, והעם ישראל ובכלל, על 35 שנות התיישבות שאנחנו היינו בגוש קטיף, ושזה יעבור לדורות הבאים. אם לא נקבע עכשיו ולא נאסוף את כל החומרים האלה, אז הכל יתפזר ולאף אחד לא יהיה כוח בשנים הבאות לעשות את זה. אז התחלנו ממש בחצי שנה
לאחר הגירוש התחלנו לאסוף את כל החומרים ולעסוק בנושא הזה, והכנו ערכות לבתי הספר, והכנו פעילויות. ומפיקים מזה מה? סרטים, סרטונים? מפיקים הרבה מאוד סרטונים, הרבה מאוד סרטים, גם סרטים אישיים, גם סרטים כלליים. וכל שנה אנחנו מחדשים סרטים לילדים, סרטים לנוער ולמבוגרים. אני רואה שקיבלתם פה דרישת שלום מעזה. מה זה הדבר הזה? זה אחד הפצמרים הראשונים שנורו לגוש קטיף. עוד היה בצורה הזו, ממש בצורה פרימיטיבית. מה שנקרא הקסאם הראשון. בין הקסאמים הראשונים שנורו, ולצערנו זה המשיך בגוש קטיף, והמשיך אחר כך, אחרי שיצאנו. עודף אתכם עד תחומי הקו הירוק. עודף אותנו אפילו עד לכאן, שאנחנו נמצאים עכשיו כאן בניצן. אז בוא תראה לנו מה יש עוד כאן במרכז. בפנים יש גם... יש כאן, הנה, פה למשל אתם יכולים לראות את הארון קודש של הבית כנסת שהיה ביישוב גן אור. כאן התמונה שלו גבוה היה 4 מטר. שהגענו כאן לקרבילות לא היה איפה להניח אותו. הוא היה בחוץ, התחיל להחליד. אחת החברות מגן אור, ענת יעקב, החליטה שכדאי לגאול אותו, הביאה אותו, אמרה לנו בוא נביא אותו לכאן. בעצם מה שאנחנו רואים פה, את המסגרת של ארון הקודש? המסגרת של ארון הקודש עם תמונות. המקורית, עם תמונות של ארונות הקודש השונים בגוש קטיף. למטה, לצערנו, את בתי הכנסת שנהרסו בגוש קטיף, והיום אנחנו מכניסים פנימה את בתי הכנסת החדשים שנבנים בקהילות החדשות של גוש קטיף. זה התקווה בעצם. זה התקווה, ומתוך השבר הצמיחה מחדש. אנחנו רואים את בנחל סורק, את גני טל, נצר חזני, יד בנימין, בני נצרים ונווה, שזה באזור אשכול, באשקלון, בשכונת הגולף, פה בניצן ובאר גנים, ומתוך השבר צומחים מחדש. ראיתי הקהילות. קודם שיש לכם פה עוד איזה פריט מאוד מיוחד. בוא תספר לנו כן. עליו. יש לנו פה קד שהנשיא הרצוג הגיע לביקור ביישובי גוש קטיף בגוש בשנת 84. הוא הגיע ליישוב גדיד, אבי בורנשטיין, תושב גדיד, כתב מגילת העצמאות על הקד הזה. כשהנשיא הגיע הוא לקח את הקד מהבית וביקש ממנו שיחתום. לפני שנתיים הגיע לכאן הבן של הנשיא, בוזי הרצוג, והיה כאן בסיור, היה במרכז המבקרים, הראינו לו את הקד, הוא מאוד מאוד התרגש, ביקש ממנו גם כן לחתום על הקד הזה, ומאז כל שר שמגיע לכאן, אנחנו מחתימים אותו על השר, ויש כאן את לא מעט שרים שחתומים. על הקד הזה כתובה בעצם מגילת העצמאות. על הקד הזה כתובה מגילת העצמאות. ומה פה אנחנו רואים? תמונות קשות? פה זה תמונות קשות של הפינוי? של מראות מהגירוש, מהצהל שנתן לנו את הארגזים, להכניס בפנים את כל החיים שלנו של 35 שנה. אנחנו רואים פה אנשים שיוצאים מהבתים שלהם, כל אחד נפרד מארון הקודש, מהבית, מהמזוזה. אלה מזוזות ששימשו בתים? אלה מזוזות שהיו בבתים אותנטיים מגוש קטיף. כל האריזות שלנו וכל הארגזים נכנסו למחולות, ולצערנו, בסופו של דבר, כל ההתיישבות חרבה. מוחי, תודה רבה לך. באדמה, תודה. גם לכם, שבאתם, ואני מקווה שהסיפור הזה, אנחנו קוראים לו פרק בסיפור הישראלי, יועבר לדורות הבאים בצורה מאוד אמיתית ונכונה, ושעם ישראל יכיר את ה... גם את ההתיישבות, גם את המפעל ההתיישבות הגדול שהיה, והדורות הבאים ילמדו שזה יהיה חלק מההיסטוריה הישראלית. שאתם מכוונים לזה שהדורות הבאים אולי יחזרו? יש גם הרבה מאוד אנשים שמצפים. היינו שם בשנת 46, חזרנו אחרי 19 שנה. מקווים שיש לנו עוד, שנחזור לשם. תודה רבה. תודה. חזרתם אלינו כאן מהשידור הישיר של ערוץ 20 בניצן, לכבוד ה-15, אם יש בזה כבוד, כנראה שאין 15 שנה לגירוש מגוש קטיף. שרה בק נמצאת יחד איתי פה, נועה מיכאלי, ילידת גדיד, ערב טוב לך. ערב טוב. את היית מאוד צעירה כשקרה הגירוש, נכון? בת 8 בערך. כן. מה את זוכרת? זוכרת האווירה, את החוויה, את הבית ספר, את השכונה, הרבה דברים משפחתיים, קהילתיים. משהו שהיה לי חסר אחר כך. עד כמה את זוכרת את
כל הגירוש והמעבר כמשהו שישר עושה לך בוץ בלב? אני זוכרת את ה... אנחנו לא עזבנו, לא נשארנו עד השנייה האחרונה, ולא, לא זוכרת איזה משהו קשה של חיילים, ויצאנו לפני. ההורים שלי לא רצו שאני אחשף לדבר הזה. היה לי קשה המעבר. רוב החברים מהיישוב שלי עברו ליישובים אחרים, הייתי לבד. לאיפה אתם עברתם? לפה, לניצן, לקרבילות. אתם עדיין בקרבילות? לא, אנחנו גרים בבית קבע בבאר גנים, משפחה שלי. זהו, רוב, כמעט כל השכבה שלי והשכבה שמעליי ומתחתיי עברו למקומות אחרים, אז הייתי פה די לבד. זה ככה זכור. והנושא הזה של החורבן, של הבית שלא נשאר ממנו כלום, של הקהילה, זה דברים שהולכים איתך? כן, חד משמעית. למרות שהיית נורא נורא צעירה ולכאורה שוכחים? אני חושבת שאחד הדברים שלפחות לי נחרטו כמשהו, זה השהייה בקרווילות בניצן. זה לא לעבור את הגירוש ואז לעבור לאיזה יישוב פסטורלי ונחמד עם קהילה נורמלית. המצב בקרווילות הוא לא היה נורמטיבי. תסבירי. הרבה אנשים שפתאום שמו אותם באיזשהו בית, החליטו להם הכל, איפה הם יגורו, ליד מי, כמה חדרים יהיה להם בבית, הבתים היו נורא צפופים. כמה אחים אתם? אנחנו שישה. ואיך ההורים, איך האווירה במשפחה בבית אחרי הגירוש? מה את זוכרת? לחץ? ההורים בועסים, עצובים? בגירוש היינו ארבעה ילדים. אוקיי, ואחרי זה? אני זוכרת ש... אני זוכרת בהתחלה לחץ, אני זוכרת הרבה בכי בבית. אני חושבת שההורים שלי יחסית מהר הצליחו להרים את עצמם. מה שכן, העניין הזה של גוש קטיף והגירוש לא היה, המון המון שנים לא היה מדובר אצלנו בבית. זה כמו טראומה שלא דיברו עליה. כן. ויש אצלכם געגוע לגוש קטיף לך? חד משמעית. באופן אמיתי. באמת. חד משמעית. את יצאת משם בגיל 8, את זוכרת משהו? בוא נבקש רגע שיראו לנו את זה. את ה... לגעגוע למה? להרגשה, לתחושה, לחוויות. רצינו שהנה, מאחורייך יש תמונה של החוף. כן. גדיד היה ליד החוף, נכון? גדיד היה, וואי, גדיד היה מקום מדהים. על החוף. שככה כתבו לפני הגירוש. זה משהו שאת ממש יכולה לזכור? כן, אני ממש זוכרת שאחרי הגירוש בגדיד, מישהו לוקח בראשים שם של גדיד, לקח את זה על עצמו וקנה לכולם כאלה אגרטלים, ושמו לכולם חול מהגוש וצדפים, אז אני זוכרת שאספנו את זה, אני זוכרת שחילקו את זה. כן, תגידי, כשאנשים פוגשים אותך ואת מספרת להם, אני הייתי בגדיד, ואני ממגורשי גוש קטיף, איך מגיבים לך? תלוי איפה. אני יכולה להגיד... מי דוגמאות? אני חושבת שאחד המקומות הכי מעניינים שיצא לי לחשוף את הדבר הזה בתקופה האחרונה, בשנתיים האחרונות, זה פרויקט של מרכז קטיף, בשיתוף פעולה עם מרכז רבין ודרך שירה בנקי, שבעצם הרעיון שלו הוא להפגיש בין חילונים לדתיים, בין שמאלנים לימנים ועם תיכוניסטים בגדול, ולדבר על כל המחלוקות בחברה הישראלית, לראות איך אנחנו הופכים את זה לסלח. בפרויקט הזה? הפרויקט הזה מובילים אותו מדריך מטעם מרכז קטיף ומדריך מטעם מרכז רבין, כדי להראות ככה את שני הצדדים. אז אני הייתי מטעם מרכז קטיף. וזה היה מעניין, זה היה מעניין גם לראות את התגובה של המדריכים, גם של הנערים. תגידי, למה הזיכרון של רבין קשור בהתנגדות לגוש קטיף, שמפלגת העבודה מראש היא זו שהקימה אותו? לא, זה לא היה העניין בפרויקט הזה, הוא לא גוש קטיף, הוא מחלוקות בחברה הישראלית, גם גוש קטיף הוא מחלוקות וגם רבין. לא, סתם מעניין אותי שמרכז רבין, מי שמאזן את גוש קטיף זה אנשים ממרכז רבין, שהם כאילו אמורים להיות נגד אותו גוש שהם הקימו, זה קצת מוזר. זה לא איזון. הפרויקט, שוב, הוא לא מתמקד בגוש קטיף, הוא מתמקד במחלוקות בחברה הישראלית. גוש קטיף, בעיניי לפחות, היה חתיכת מחלוקת, וגם רבין, כל העניין סביב רבין, המחלוקת המאוד אלימה שהייתה שם בסופו של דבר. אבא של שירה בנקי עסוק מאוד, אורי בנקי בחיבור. במפגשים, בלראות איך הופכים את המחלוקת הזאת לשיח שהוא לא אלים. נועה מיכאלי, תושבת גדיד לשם. עבר. תודה רבה לך. בכיף. אנחנו יוצאים לפרנסה. אל תלכו לשום מקום. לשרה בק יש הרבה סיפורים לספר לכם. אולי תספר גם לי? אולי. להתראות. תודה רבה לך מהאולפן. אנחנו ממשיכים בשידור הישיר שלנו של ערוץ 20 כאן בניצן. ערב טוב לפרופסור אבי לוי. ערב טוב לך. כן, תושב ניצן. שמעת את השיחה הקודמת שדיברתי עם הבחור ששאלתי אותו... יוסי. יוסי, שאלתי אותו מה הייתה הבעיה שלנו, והוא אמר, לא התנחלנו מספיק בלבבות. לא יודע מה היא עשתה, שרה, התחילה להביא דבש ולשפוך עליו, כי אמרה שאולי בפעם הבאה, ואתה לא היית מרוצה. ממש לא. תסביר.
אני חושב במבט אחורה של 15 שנים היינו מאוד נאיבים. חשבנו שאם נתנחל בלבבות או נעשה את עצמנו מתנחלים בלבבות, זה יהיה יותר טוב. היום אני מבין שהמחלות שהיו לציבוריות הישראלית נשארו והם לא השתנו. תסביר. אחד. מפלגת התודעה הציבורית שמנסה לשנות תודעות ציבוריות של ציבורים שלמים הייתה כבר אז בניצניה, ואנחנו לא הבחנו בזה. כולל שליטה בשפה שממשיכה עד היום. כולל במה שממשיך היום. אותה, וגם הקבוצה הגרעינית, אותה קבוצה בעצם. מנסים לשנות תודעה של כל הציבור, וכשחוזרים על אותו שקר עשרות פעמים, אז מה? מתחילים להאמין בו. רגע, אני רוצה להסביר לציבור רגע למה הוא מתכוון, ואני רוצה לעורר פה ויכוח. אני לא בטוח שאנחנו נסכים. אני אתן לכם דוגמה איך אבירי התודעה משנים את התודעה של כולם, בעיקר בציונות הדתית. יש דבר שנקרא בשנים האחרונות, שאני מדבר עם אנשים על ציונות, הם אומרים לי את כל הדברים שמגדירים הומניזם. אני אומר להם הרבה פעמים, ומעל אותי מה אתה חושב על זה, שהיהדות לא הומניסטית. היהדות היא קודם כל מקשיבה לנביאי ישראל, היא קודם כל מקשיבה לאלוקי ישראל. האבן בוחן שלה, הקנה המידה שלה הוא לא הומניסטי, הוא לא אחד מול השני. האם מה, אתה מקבל את זה? אבל לאן אתה חותר? אני חותר שכולנו שווים, אני אגיד לך לאן אני חותר. בלי להרגיש, כולנו שבויים בתודעה של שפה שמגדירים לנו מראש את המרחב שלה, ואז התוצאה שלה... אתה יכול להיות לאור נביאי ישראל, לא. אתה לא יכול ללכת 20 צעדים קדימה בלי עם מאחוריך. לא, אבל אנחנו בעצמנו לא יודעים איפה אנחנו נמצאים, שרה. רגע, רגע. ועם כל זה שאנחנו מאוד מאוד מבינים לאן אנחנו הולכים. ממש לא. רגע. אני נתתי פה עץ, כי אני חשבתי אין, ש... אין, העץ הזה לא קיים, שאלתי קודם, הוא שאין כלום. העץ הזה, שהוא כאן, והוא יגיע גם למרכז גוש קטיף בבית קבע שיבנה, הוא כמו... הם משמידים את השפה, הם מחריבים לנו תודעה. אנחנו נתנו את ציפה. אתה מוכן לתת לי להשלים משפט, תודה. כן, אני רק אומר לך, נתנו אלפי עצים, אז יצא מזה. רק שנייה. אנחנו במשך 17 שנה חיכינו לחזור לגוש עציון. והיינו כל הזמן בתודעה שחוזרים לגוש עציון, מאז נפילת גוש עציון ועד שיכולנו לחזור. עכשיו, אנחנו צריכים לחיות שם, אבל להסתכל שאנחנו לא רצים קדימה בלי שיש עם מאחורינו. את וכן, לא עונה על התודעה ועל השפה עכשיו. אני אומרת שאנחנו לא יכולים זה. לדבר בשפה אחרת ממה שמדברים בהם. אז את נכנעת. טוב, שמעון, לא? שמעון, תשמע. תגיד מה דעתך על הדיון הזה. אני אגיד לך, זה דיון שהוא לא הספיק לו השתי דקות וחצי שיש לי, ואני בכל זאת רוצה לתת דוגמאות פרקטיות למה התכוון. עכשיו רק אתה, דבר. אני שומע ביום שישי תוכנית של שלונסקי וברדוגו. סליחה, זה לא הערוץ שלכם, אבל אתם המתקנים של התודעה הציבורית הזאת שאני מדבר עליה. שלונסקי חוזר על שלושה שקרים שרצים מלפני הגירוש במשך השנתיים הראשונות כדי להכין את התודעה הציבורית, שאנחנו לא נספרים ממטר, והוא חוזר עליהם היום, 15 שנה אחרי כן, כשהוא מתבקש על ידי ברדוגו רק להזכר את גוש קטיף. מה השקרים? אחד. 65% מתושבי גוש קטיף התפרנסו מגוש קטיף על חשבון תקציבי מדינה. שקר וחזב. 3/4 מהתושבים הם חקלאים, התפרנסו מעמל ידיהם. מעמל ידיהם. ועוד איזה 20% עבדו מחוץ לגוש. כמוני, נסעתי יום-יום במשך 24 שנים דרך המסוכנת, לא הכביש העוקף, ועשינו את זה באהבה ובשמחה, כי רצינו ללכת למקום הזה, שכמו שאתה אמרת, זה נבנה בקונצנזוס לאומי שלנו. נפלגת העקומה, העבודה היא כמעט... בדיוק. אז זה נקודה ראשונה. נקודה שנייה, המדינה השקיעה שם הון תועפות בשביל לבנות להם את הבתים. זה לא נכון, שקר וכזב, כל אחד מאיתנו קנה את השטח מהמדינה ובנה את הבתים במיטב כספו. כמו השקר הבא שאומר שאחרי שפינו אותנו, הייתה אמורה להיות חמלה, הרי פיניתם אותנו. אתם שלחתם אותנו לשם, הקמנו את השממה, הפרחנו את השממה, השקענו את מיטב שנותינו שם. כבר רצחתם לצורך העניין. רצחתם. אז לפחות שתהיה חמלה. והחמלה הזאת לא קיימת. שנאה. כי הצטרפה לשנאה. זה בדיוק, הצטרף לשנאה. וכששנאה וחוסר חמלה מצטרפות, אתה משנה את התודעה הציבורית לאורך כל הדרך. אנשים לא יודעים שאנחנו קנינו את השטח שלנו פה. אנשים לא יודעים שאני שילמתי עבור המחולות שהמדינה... מחולה, לא מחולות, שהמדינה הועילה בטובה לתת לי כדי לשים את הדברים שהתקלקלו בחיים.
שנכנסת במשך 8 חודשים או 10 חודשים, ולשלם לה עבור המחולה עצמה, ההובלה שלה וכולי וכולי. שקרים, יצאתם עם מזוודות של מיליאר, של מיליונים. זה מה שהוא אמר? הבתים. הוא לא יודע שאני בגיל 55, שבניתי את הבית שלי, לקחתי משכנתה של 1.5 מיליון, כשהיה לי שם בית לתפארת שבניתי אותו מכספי. אני לא רוצה לשמוע... מה לקח, אבי? אני לא רוצה לשמוע, נשמע מתבחן, לקחו לי, שקחו לי. לא, אתה לא זכיר, נגידי לי שש בעולם. אני ממש לא, ואני רוצה להגיד להם, אני מסתכל לזה שאמר לך נע בעיניים, אני מסתכל לו ואני אומר לו, נע בעיניים. אתם לא הצלחתם לשבור אותנו, אנחנו ממשיכים, והאמונה שלנו היא בסיסית, ובאנו לפה, גידלנו את הילדים בתנאי מעברה, וקמנו מהנפילה, וממשיכים את העשייה. לא הפסקנו לרגע. נכון, יש אנשים בדרך שלצערי הרב, השבר הזה פגע במשפחה, פגע בזוגיות, פגע במצב הפסיכולוגי של אנשים, זה כואב מאוד, אבל כקהילה אין לנו מה להתבייש. זה 15 שנה, אני מסתכל. מה אתה אומר לתושבי יהודה ושומרון? ואני אומר להם, אל תהיו נאיבים, אל תשמעו לתודעה הזאת המתפתחת של השמאלנים. רגע, תסתכל על שר, תדבר אליה. כן, אני אומר את זה. די, מה הפכת אותי עכשיו לזה? כן. לא, כי דיברנו על שפה, אבל אתה מדבר על זה. אל תשמעו לזה, הם מומחים בזה, הם שולטים בזה, הם מטפטפים את השקרים שקר אחרי שקר, כדי שכולם יאמינו אחר כך שזאת אמת. וזה צריך להיזהר, ולא להיות נאיבים. אנחנו היינו נאיבים. פרופסור. בשונה ממה שקודמי אמר, גם הרבנים תרמו לזה שהיינו נאיבים. היו לא תהיה. פרופסור אבי לוי, תושב ניצב, ראש מכללת חמדת לשעבר. ופיזיולוגיה של החיות. של בעלי חיים. לא הבנתי, אתה מנתח איך הם קופצים? לא. אם אתה, אני עשיתי את הפיזיולוגיה שלי על יענים. יענים? כן. אתה רואה, הדקתי אותך. אתה רואה את עצמי להגיד לי מההתחלה, הייתי אומר לך שאנחנו בנות יענה. נכון. אנחנו טומנים את הראש. אני לא אומר על שרה, אני. אבל אתה יודע למה לא אמרתי את זה? למה? זה סיפור, לא נכון. תודה רבה לך, תודה. עד שיבוא המרואיין הבא, תשמעי שרה, אני לא רוצה לריב איתך. אבל תתייחסי לשפה. את מבינה שאנחנו מדברים את השפה שלנו? אני אגיד לך ממה אני מוטרדת. יש, זה נכון. יש את השפה, יש מה מותר להגיד ומה אסור להגיד וכו' וכו'. הם רבני התודעה. אני שואלת את עצמי, בעיקר בימים של ערב חורבן, איך אנחנו ממשיכים שיח? אם אנחנו בעצם... מייצרים שיח אלטרנטיבי. אנחנו פוחדים... לא מדברים איתם? מדברים איתם, אבל מדברים איתם בשפה שלנו, ולא מקבלים את הקודים שלהם. זה ברור, אני לא צריכה לדבר איתם. שרה, אני אומר לך, זה הכרה שנפתה בי ובחבריי, באמת בחודשים האחרונים. חשבנו על עצמנו, את מכירה את החבורה שלנו, חבורת עיתונאים וזה, לא, אני פחות, ושאלנו את עצמנו מה קורה, למה אנחנו כל הזמן צריכים להגיב להם? והגענו למסקנה שאנחנו לא מייצרים מילים, ולא מייצרים אלטרנטיבה, ולא מייצרים תודעה. אנחנו כל הזמן מגיבים להם, והם צריכים את היצור תודעה שלנו, כי הם מאבדים את השפיות לגמרי. אבל אנחנו נמשיך לדבר על זה, כי נמצא איתנו עכשיו חבר יקר, דוד בן סעדון, חקלאי, גורש מגדיד. כן, כמובן. גדיד זה אומר שהיה לך תמרים? לא, אנחנו הגענו לגוש קטיף, כאזור התמרים, כל גוש קטיף, מדיר אל בלח עד אל הריש, כל האזור המואסי היה מלא מלא תמרים. צריך להגיד, תושבי המואסי עבדו אצלכם, נדמה לי. גם עבדו אצלנו, וכשאנחנו הגענו לשם, אני הגעתי לשם בשנת 75, בתור חייל באחזות הנחל, ומשם המשכנו כמובן לקיבוץ, מיד התארגנו להתיישבות בתור ילדים, אני זוכר עוד בכיתה י' א', ורצינו להגיע להתיישבות, ואני זוכר את אברהם הרצפלד, זכרונו לברכה, הגיע למקווה ישראל, לבית ספר החקלאי שלי, ואמר לנו, רבותיי, אתם הולכים להתיישבות, כולכם להתיישבות. וככה ראינו את עצמנו כאנשים חלוצים. חלוצים הולכים להתיישבות. חלוצים שהולכים לחולות ולהפריח את השממה. כן, כמובן. אני במקור מירושלים, אמרו לי איך הגעת... איפה מירושלים? גדלתי בקטמונים, אבא היה לו איזשהו עסק, ברפדיה ברחוב אגריפס. ליד השוק. תמיד עזרתי לו בתור ילד קטן, ויום אחד אומר לי, ילד שלי, אני חושב שאתה תמשיך את דרכי. אמרת לו, לא, אבא, אני הולך להיות חקלאי. אומר לי, מה פתאום חקלאות? אמרת לו, זה החלום שלי בתור ילד קטן. אתה מצטער שזה מה שענית לו? לא, בכלל לא. זה דבר שאהבתי. בתור ילד החלום, אתה יודע, כל אחד יש לו את החלום שלו, אחד להיות קבאי, אחד להיות רופא. מה גידלת? מה היו גידולים שלך?
כל הגידולים שהיה לנו בגוש קטיף, אני התחלתי, בוא נאמר, מהאחזות, שזה היה החממה הראשונה שהקימו שם באחזות, וניסינו את העגבניות, ואני זוכר שהגיעו כל מיני יועצים מכל העולם, והיה שם דיונות חול. לא האמינו שאיך אנחנו מצליחים לגדל בחול. ומה גידלתם לאורך השנים? מה גידלת? כמובן, 30 שנה, מהיום הראשון שהייתי שם, 30 שנה, קצת יותר עם, עם הסיפור של האחזות. התחתנתי שם, היינו שם רווקים שהקמנו את המושב. וכמובן, התחתנו שם בדיר אל בלח. אני רוצה קצת לספר על ההוואי עם הערבים, שבחתונה שלי היו כל ראשי דיר אל בלח, כולל ראש העיר, האחים, המשפחה, כל העובדים. היו אז יחסים טובים. היו יחסים מדהימים, מדהימים, מדהימים עם האוכלוסייה המקומית. תגיד, אתה חושב שבכלל זה אפשרי לחזור? יש לך את החלום הזה? תמיד יש חלומות לחזור וכולי, אבל המצב המדיני והאזורי, קשה לי לחשוב היום שאנחנו חוזרים לשם. אני אתן לך עוד סיפור קטן על הסיפור הזה של לחיות עם הערבים, עם הבני דודים שאני קורא להם. כמובן שהתחתנתי בכפר דרום בשנת 82, ונולדו לי הילדים. אשתי כמובן למדה במכללה בבאר שבע, והילדים שנולדו, לא היה לי איפה לשים אותם, כי הייתי עובד מבוקר עד ערב. היה לי משק ענק תמיד, ולא היה לי איפה לשים אותם. בשעה כזאת, אחר הצהריים, הייתי שם את הילדים בבייביסיטר אצל מרים העובדת שלי במחנה הפליטים. במחנה הפליטים בדיר אל בלח. ואז הייתה שואלת אותי, דוד, איש בסאווי לאכל? איש בסאווי לאכל ללולד? מה אני אשים אוכל לילדים? הייתי אומר להם, תעשי להם מה שתעשה לילדים שלך. הייתה מבשלת להם חביתה. אתם יכולים להיות באיזשהו קשר עכשיו? לצערי, היא כבר דפתרה. הם מצטערים לדעתך את השווה המואס? הם כולם מצטערים, ואני שומע את זה מהיום יום מהעובדים שלי שם, והיה לי עוד סיפור אחרי הגירוש. רגע, אבל צריך להגיד שגם חלק, היו גם עובדים, זה נכון מה שאתה אומר, אבל היו גם עובדים שקמו, היה לנו פה דוגמה מקודם, שקמו על המעסיקים שלהם ורצחו אותם. זה כמובן, כמובן, ברגע שנתנו להם את האפשרות ואת הרמת ראש, אבל ביום יום, ביום יום החיים היו שם מדהימים, מדהימים, לפני שהגיעו כל הפיגועי הטרור. דוד, אנחנו לצערי חייבים לקצר, אז אני רוצה לשאול אותך שני דברים. אחד, מה איתך היום? ברוך השם, היום... בחקלאות? בחקלאות כמובן, אנחנו... איפה אתה גר פה? אני גר, ברוך השם, בבית הקבע שלנו. אני רק מזכיר לך שבאת פעם לראיין אותי על הרפובליקה הדומיניקנית אצלי בקרוון. היית בקבוצה הזאת שנסעה לדרום אמריקה. נסעתי לדרום אמריקה, הקמתי שם חווה ברפובליקה הדומיניקנית של 450 דונם. אני ממש מצטער, יש לי הרבה מרואיינים וגם שרה. לא, הכל בסדר. שרה אמר לי שחלק מהעניין להיות מרואיין מקצועי זה לא להראות רגשות, אתה מבין? הכל בסדר, אבל... הכל הלומד ממנה. אבל אני רוצה רק לסכם את הרעיון. שאומנם חווינו באמת, באמת קושי אדיר. קושי אדיר, אנשים לא מבינים. לא מבינים, כשאני מספר את הסיפור שלי, אנשים פשוט דומעים ובוכים. באיזשהו כנס של חבר'ה ממקווה ישראל, אנחנו עושים כנסים, החבר'ה פשוט עמדו ובכו ולא האמינו מה חוויתי אני כמשפחה בודדה. אז תחשבו מה חוו כל אנשי גוש קטיף. דוד, לסיום, קודם כל אנחנו משתתפים בצערך ובצערכם, בגלל זה גם באנו לעשות את יום השידורים המיוחד הזה. אתם אנשים יקרים, והייתם באמת כחלוץ לפני המחנה, ואנחנו מעריצים אתכם. האם אתה יכול להגיד לנו במשפט לקח אחד שלך מהסיפור הכואב הזה שלך באופן אישי? הלקח האמיתי, אולי זה לא ישמע לך, אבל אני מסתכל על עם ישראל. רבותיי, אנחנו חייבים להתאחד, חייבים להיות ביחד. אנחנו חטפנו וחוטפים וחטפנו וחוטפים, ורבותיי, אם לא נתאחד אחד עם השני, נהיה תלויים חס ושלום אחד ליד השני. וכשאבי, זכרונו לברכה, אמר לי את המשפטים, למה הוא עלה לארץ ישראל שזכרו לי כאן, וכל המורים הגדולים שהיו לי בחיים, שעברו את השואה, ואנשים מדהימים, אז אני אומר, רבותיי, בואו לא נשכח את העבר שלנו, בואו נסתכל ביחד על העתיד, על העתיד, להתלכד, להתאחד, ושלעם ישראל יהיה רק טוב פה בחלקת האלוהים הקטנה שלו. דוד בן סעדון, תודה רבה. תודה רבה לכם, ובהצלחה.
אנחנו עכשיו לכתבה שצילמנו על מפעל חסלת, המפעל הידוע מגוש קטיף, שהקים את עצמו מחדש בנתיבות. הביאו לנו קצת צלם? הנה, יש לך הגס, שכחת. וואלה, מעולה. הנה. אני גרתי בגוש בשירת הים. שירת הים זה יישוב בעצם שהראשונים שהקימו אותו זה אני ואשתי אסנת. המשפחה הראשונה שהייתה שם, אני הייתי גם פרויקטור שהקים את הדבר הזה, זה היה שורה, היה שם ביתים נופש של קצינים בריטים שנמצאים על קו המים. לפני 15 שנה הירקות הנמכרים ביותר היו מגוש קטיף. מאז צירוף המילים ירקות גוש קטיף מוזכר לכל דורש כשרות, במסעדות, במלונות או בכל מקום שיש ירקות. חסלת נולדה מאיזשהו צורך שהתגלה כאן בשנות, לפני 30 שנה, 32 שנה. איזשהו צורך שהתעורר בשוק הדתי, חרדי, משם זה התחיל. לתת פתרונות הלכתיים בנושא של ירקות, בעיקר בנושא של חרקים. הגיע איזשהו רעיון חקלאי בגוש קטיף, להתחיל לגדל ירקות בתוך מבנים, ירקות בתוך חממות, סגורות, עם כל מיני אמצעים אגרוטכניים, יאפשרו לספק לקרת הבית, לשוק הישראלי, ירקות כשהם נקיים מחרקים. חסלת שהפך למותג החל כאמור במפעל שעבד והעסיק רבים בכפר דרום עד לפינוי. חברה שמתעסקת הרבה ברוח ומתעסקת הרבה מאוד בכלכלה ומתעסקת גם הרבה מאוד בנשמה. החלטנו שאנחנו ממשיכים את החיים כמעט כמו כל תושבי גוש קטיף. המשכנו את החיים עד הרגע האחרון. אני הייתי תושב של מושב קטיף. ורוב התושבים בגוש קטיף המשיכו לחיות עד הרגע האחרון, בלי לחשוב לאן אנחנו ממשיכים. מכיוון שאנחנו היינו אחד המעסיקים הגדולים בגוש קטיף, והיית צריך לאחד את כל הציבור, את כל האנשים, את כל העובדים שלנו, וגם את כל החקלאים שלנו שהיו בגוש קטיף. והכרתי בגוש בחלומות. היינו במשהו כמו 10 ימים, שבועיים של בלבול מאוד עצום, שחווינו כל אחד ואחד. את הפינוי האישי שלו מהבית וגם את הפינוי העסקי. לא מעט לקוחות שאלו אותנו לאורך הזמן, מה יהיה, איפה תהיו אחרי הגירוש. ואנחנו אמרנו, תקשיבו, אנחנו בעזרת השם נתמודד. לא התארגנו עם מקום בחוץ, לא התארגנו עם אתר חליפים. היה לנו מעט מאוד חקלאות שהייתה גם מחוץ לגוש קטיף. בסוף זה איכות של המוצרים, זה נאמנות של הלקוחות, זה השקעה בלתי נגמרת בנושא של איכות, בנושא של כשרות, ומודעות של הציבור שמאחורי המותג הזה יש חברה שהיא עושה את הכל כדי לתת את הערכים שיש במותג הזה, לתת אותם באופן רציף. שבועיים לאחר פינוי הגוש, חברת חסלת מאתרת מפעל בסדרות, שם היא מקימה את המשך פעילותה למשך 12 שנה. לאחר מכן מקימה את המפעל החדש בנתיבות. בואו נעשה סיבוב במפעל. אוקיי, קדימה. בעצם החומר גלם, כשהוא מגיע עם החקלאים, נקלט אצלנו במפעל, בעצם מביאים אותו לנקודה הזאת. פה בעצם הוא מתחיל את כל הסיפור של העיבוד שלו. הוא נכנס, כמו שאתם רואים, למסועים. למסועים שכל מוצר וכל מסוע בנפרד. אנשים פה כמובן מוכשרים לעבודה הזאת, הם יודעים מה הם צריכים לעשות. בעצם פה מתחיל כל הנושא של העיבוד של המוצר, עד שמקבלים בסוף, במסוע האחרון, את השקית, אחרי שהמוצר נקי ברמה הכי גבוהה. כשנכנסים למפעל מריחים את הכוסברה באוויר, משהו שכנראה מציף חזרה למי שפונה ימים טובים יותר מהעבר בגוש. כשאתם מריחים את הריח, נושמים את זה, אי אפשר להריח את זה דרך המצלמה, אבל כשאתה מגיע לריח, אתה מריח את הריח, אתה מריח את הגוש. הכשרות אצלנו היא לא רק חותמת, אצלנו הכשרות היא רוח. אנחנו יודעים מה הרוח של גוש קטיף, כל הנושא של גוש קטיף זה לא סתם, המותג חסלת. צועד בתוך העגלה של המותג נמצאת הרוח של גוש קטיף, שאדם הולך ושולף את החסה שאנחנו רואים שמייצרים פה, הוא שולף בעצם מוצר שהוא נקשר אליו רגשית, הוא יודע שהמוצר הזה זה גוש קטיף. אנחנו יודעים שמוצר כשר אסור שיפגע בנושא הבריאותי, ולכן אנחנו גם לא מתפשרים בנושא איכות המוצר, בנושא של פיקוח על רמות הריסוס,
וגם בנושא הכשרות, וזה אתגרים לא פשוטים. אין ספק שחסלת שנמצא כיום בכל הרשתות מעיד על הצלחה גדולה ונחישות להמשיך בכל מחיר ולייצר לכל בית ישראל ירקות כשרים למהדרין. איתנו כאן ערוץ 20 מניצן, שידור חי ל-15 שנה לזכר הגירוש של גוש קטיף. לפני זה היה לי פה אגס על השולחן, אבל שרה הסתירה לי אותו. מה ביקשתי? אגס בסך הכל, מה הקטע? הנה. תודה רבה. פרופס. תודה רבה. פרופס. יוסי דארי, תושב קטיף לשעבר, והיום מנכ"ל מתנס, מועצה אזורית חוף אשקלון. תראה, אני רוצה לספר לך משהו על יישוב קטיף, בסדר? אני הייתי, למדתי בישיבת בר אילן, ובקית היוד יצאנו למשלחת ליישוב קטיף, ועזרנו שם. בגלל היישוב קטיף, עפתי מישיבת בר אילן. באמת? מה עוללת בקטיף? בזכות. מה עוללתי? עבדנו הרבה, והמשכנו לעבוד. מה עשיתם? אני כבר לא זוכר. כתפנו. אני לא יודע מה עשינו. ראש הישיבה צלצל לאמא שלי ושאל אותה איפה אני. אז היא אמרה לו, מה, כל הישיבה נסע לקטיף. אז אמר, לא, הוא נסע עם אחרים. כשחזרתי, חיכה לי מכתב הפרישה. פיתורים. מכתב הפיתורים. Mm-hmm. טוב, יוסי, אתה גרת ביישוב קטיף, כמו שאמרנו, יישוב של צעירים, אמרת לי לפני השידור. בוא תדבר איתי על היישוב עצמו, יישוב קטיף. קודם כל, גדלתי ביישוב נווה דקלים, אחרי שהתחתנתי עם אשתי. עברת ל... דולח, עברנו למושב, ליישוב קטיף. יישוב קטיף הוא מאכלס משפחות של חבר'ה צעירים, אידיאליסטים. מאכלס. נכלס, בעבר. כן. היום הוא בחבל לחיש, החבר'ה הנפלאים שם, ומתוך אידיאל ורצון ליישב את ארץ ישראל ולסייע ולתרום, החבר'ה התיישבו בחבל ארץ הסדר. רובם הגדול היה גם בוגר של ישיבת ההסדר בנווה דקלים, שגם אני הייתי בוגר שלה. כמה נשארה קהילה שלמה אחרי הטלטלה הזאת? לא ממש, לצערי. אנחנו, אני ומשפחתי בחרנו להתגורר כאן ביישוב ניצן, למרות ש... אבל לא בקרבילות. היינו, התגוררנו בקרבילות, לפני כשנתיים בנינו את בית הקבע שלנו. קיבלתם מספיק כסף במדינה לבנות את בית הקבע הזה? אני לא מדבר על כסף, אבל... אני מדבר, אני רוצה לדעת, אני רוצה לדעת שלפחות אם אנשים עברו כזו התעללות, וכזה דבר נורא, אני חושב שהם צריכים לקבל את כל הפיצוי בעולם, כדי שמדינת ישראל, אחרי מה שהיא עשתה להם, תדאג להם. אתה יודע מה, אני חושב. אני שמח שקראת לזה בהתחלה כסף ולא פיצוי. אחר כך אמרת פיצוי. כי אנשים קיבלו אמנם כסף שלא מפצה את מה שהיה להם בגוש קטיף. מקבל את ההערה שלך. חד משמעית. מקבל את ההערה. הצלחתם לבנות בית? לצערנו, אנחנו באופן אישי נאלצנו לעזר בכל מיני אופנים כדי לבנות את ביתנו, וכמונו עוד מאות משפחות שלא הצליחו לשחזר את מה שהיה להם בגוש קטיף. אני מדבר על משפחות שהיו ממשפחות של חקלאים שעבדו בגוש קטיף לפרנסתם, אנשי חינוך, ולצערנו במצב היום קשה מאוד. תגיד, איך עוברים הימים האלה? אתה יודע, יש, כשיש אובדן, אז ביום השנה זה תמיד ימים קשים. זה בשבילך, אתה מרגיש את זה שעוד שנייה תשעה באב ועוד שנייה זה יום השנה לגירוש? כל האזור הזה של תשעת הימים, חורבן בית המקדש, זה גם חורבן הבית הפרטי שלנו, וכל התקופה הזאת בהחלט מהווה איזה שהם זיכרונות עזים למה שעברנו וחווינו בגוש קטיף. ואני אומר בתור חוויה, כי כמי שגדל כנער בגוש קטיף והתחנך בגוש קטיף בתוך תנועת הנוער, ולאחר מכן גם חינך חבר'ה צעירים, וביישוב פה ניצן זכיתי גם לשמש כרכז הנוער של היישוב, ולעבור עם בני הנוער לנסות לאחות את השבר שבני הנוער האלה חוו. כי לא, אבל היום יוסי, בוא נהיה כנים שנייה. באמת שרה אמרה לי, היא פשוט משתדלת בתוכניות שלה להגיד רק את האמת, אני לפעמים קצת עוטף אותה. באמת עדיין גוש קטיף נוכח בלב של האנשים, בציבוריות פה, בשיחות, או שעברו 15 שנה, אנשים המשיכו הלאה, וזיכרון רחוק. מה האמת? חד משמעית, כן. חד משמעית, הזיכרון נוכח יום-יום בקרב התושבים, בקרב ההורים שלנו, ואנחנו מנסים גם להנחיל את זה לבני הנוער הצעירים, שלא זכו לחוות את החוויה הזאת בגוש קטיף, אבל כן, בהחלט. גם כרכז נוער, אני רוצה לשמוע ממך על הנוער ועל ההתמודדות, אבל לא דבר אחד על הגירוש עצמו. תספר לי תמונה אחת
שלא עוזבת אותך מהגירוש. אני בתאריכים האלה עושה המון המון שיחות לבני נוער ברחבי הארץ, ואחד הדברים שאני ככה חשוב לי להעביר להם זה הנקודה הזאת, שאני זוכר את הרגע שאני ומשפחתי, אז הייתה לי ילדה אחת, אופק, היום ברוך השם יש כבר 6 ילדים. כן ירבו. בהחלט. בדרך האחרונה מגוש קטיף, ציר כיסופים, אני ואשתי נוהגים ברכב, שעת לילה מאוחרת, אופק הקטנה יושבת חגורה מאחור, ואנחנו נוסעים בדרך, ואנחנו במחשבה, כל אחד במחשבה שלו, עומדים בציר כיסופים ומסתכלים על הדרך לכיוון חוף הים, ציר כיסופים, מי שמכיר אותו, ציר מאוד ארוך, מואר, עומדים במחסום כיסופים, מסתכלים אחורה, וחושבים על האזור שבו גדלנו, שאותו כל כך אהבנו, שבו התחנכנו, ואומרים, וואי, יש מצב שלא חוזרים. אבל מפה לאן הולכים? כלומר, לנו כמשפחה לא היה שום פתרון, משם ישירות הלכנו לבתי מלון או בתי הערכה, לא ידענו איפה הבית. תגיד, איפה טעינו? שלא חדרנו ללבבות מספיק. לא חדרנו, כל כך ניסינו. בחייך. אפשר להביא לי ריבה פה ודבש, בוא נלקק יותר לשמאלנים. אני רוצה להגיד לך משהו, תשמע. לא, בקטע של... הם ציפו, אני רוצה לספר לך משהו בחווה אישית שלי, בסדר? תגיבו שניכם אם אתם רוצים. הם בהתחלה ציפו ודיברו על כך שיהיו שם יריות שננהג באלימות. לא הייתה אלימות. אתה יודע מה הם אמרו? עשו כבר את הגירוש. הם יכולו להגיד, אוקיי, לא הייתה אלימות, אנשים טובים. זה ההתיישבות הכי לא פוליטית, הכי לא משיחית. זו הייתה התיישבות באמת קשורה לקרקע. ציפיתי שאנשים האלה יבואו ויגידו, אוקיי, בסדר, יחבקו אתכם, יחבקו אותנו. יאיר לפיד, אני לא אשכח לו בחיים, ועוד אנשים כותבים, נע בעין שלכם. מה דן חלוץ כתב בשבת האחרונה? ואתה אומר לי עכשיו לא חדרנו מספיק על הבאה. מה דן חלוץ כתב בשבת האחרונה? אני אגיד לך מה יקר, מה לא הבנת? ריקלין, אמרתי לך שאתה בלגנית. שונאים אותך. חכה רגע. אחד הדברים שעשינו, אחד המבצעים שעשינו זה היה מבצע פנים אל פנים. אז מי שזוכר, משל מתפקדי הליכוד, עברנו בית בית, יישוב קטיף היה אחרי על העיר באר שבע, דפקנו בית בית כדי לשכנע את מתפקדי הליכוד להצביע נגד התוכנית של אריאל שרון. ואחד הדברים שאנחנו דופקים דלת דלת ומסבירים למשפחות, איפה זה גוש קטיף בכלל על המפה? אנשים לא היה להם מושג בכלל איפה זה גוש קטיף, מה מגלים בגוש קטיף, מי חי בגוש... אבל היה כבר משאל במפקד הליכוד. יש לכם דבש? אני רוצה לתת לא חדרנו מספיק ללבבות. אמיתי, עובדה. לא אחי. אולי בדיוק ההפך, אולי לא התווכחנו על שלנו, אולי התביישנו, אולי לא היינו מספיק מאמינים כמו שהם מאמינים ואומרים לפוצץ את הקשרים. אולי בדיוק ההפך מה שאתה אומר. אני לא מסכים איתך, כי בסופו של דבר מי שמכיר את תושבי גוש קטיף כאנשים ערכיים, אידיאליסטים... נצא בסדר שנייה, אתה לא סיים. כן. כאנשים ערכיים ואידיאליסטים שבאו ליישב את הארץ מתוך אמונה, מתוך רצון לעשות כמה שיותר טוב בחקלאות, בחינוך, בכל דבר אפשרי. ובעטו אותך. אבל מה לעשות? אז בסופו של דבר, החליט מי שהחליט שהחבל ארץ הזה אולי בשלב הזה, אנחנו מאמינים בעזרת השם שאולי נזכה ונחזור, אבל בשלב הזה לא הסתייע בעדנו. כמה אני מת על הציונות הדתית, למרות שהיא תמימה, למרות שהיא משגעת לי את השכל, אבל כל הכבוד. ולא דיברנו על הנוער. לא דיברנו, נוער. שרה, תוציא אותנו לפרסומות אחרת, יורם ירוג אותנו. תודה, יוסי דארי, פרסומות וחוזרים. ובמרכז מורשת גוש קטיף, במרכז המבקרים, רוצים לעשות סיבוב קצר במקום המאוד מאוד מאוד מרגש הזה. נמצאת איתנו מנהלת המרכז, לורנס בזיז, שלום. שלום. תושבת מגורשת גדיד. גרה היום נכון. איפה? אני גרה בבארגנים. כרגע. אז נעשה איתך סיבוב, אני רק רוצה להקריא לכם את המשפט פתיחה שיש כאן כשנכנסים למרכז מורשת גוש קטיף. היו הייתה כאן דיונה של חול מול חוף ים זהוב את החול, ונוף של דקלים ואורחה של גמלים, ורק כל אדוות הגלים. המרכז הזה בעצם מנסה להביא גם את החיים שלפני, גם את החורבן וגם את הצמיחה של הקהילות האלה. אז לורנס, אנחנו בעקבותייך. בואו, ברוכים הבאים. אז כאן מרכז המבקרים שלנו, אנחנו מקבלים המון קבוצות מכל הגוונים, בתי ספר, אזרחים ותיקים, צבא,
מכינות קדם צבאיות, ולמעשה אנחנו עוברים בשעה ורבע על כל הסיפור של גוש קטיף מההתחלה, מה שאנחנו ראינו. אני רואה פה שהכל חשבתם מראש, יש כאן חול שהבאתם מגוש קטיף? יש כאן חול שהוא לא ממש מגוש קטיף, אבל היה חשוב להתחיל ממש בנקודה שהתחלנו בבראשיתיות הזאת של הדקלים של הדיונות, וכך מתחילים את הסיור, כשאנשים יושבים על עצי דקל חתוכים. כן. אז אנחנו ממשיכים, ולמעשה התחנה הראשונה היא כל סיפור ההתיישבות, הסיפור ההיסטורי, גם את המיקום הגיאוגרפי, ואנחנו מתחילים מ-11 נקודות בכפר דרום. שצריך להגיד, האחזות הראשונה 1970, ואולי אנשים לא יודעים, אני לא יודעת, הנה אני רואה שיש לכם כבר, צריך לומר, עזה, יש שם בית כנסת עתיק, הייתה התיישבות, כל מי ששר יהיה ריבון עולם, בעצם שר נכון, פיוט שנכתב נכון. בעזה. נכון, אז אנחנו מדברים על השורשים בעצם מאברהם אבינו שגר בארץ גרר, יצחק שחפר בארות, ואנחנו דרך רבי ישראל נג'רה נכון. במאה ה-17 נכון. ובהמשך יש הרבה מאוד סרטים בדרך שאתם כמובן לא יכולים לראות. נכון, אבל כל מי שיגיע לפה כן יראה את הסרטים. כאן אנחנו מתעכבים על באמת ההתחלות מתוך החולות. זה היה משהו מאוד משמעותי לנו להגיע כמתיישבים, וקצת קלישאתי, אבל להפריח את החולות. וזה אכן מה שמצאנו לנגד עינינו. כן. והתחלנו 22 יישובים, 10,000 תושבים נכון. שהפכו את המקום הזה לפורח. כאן. נצר חזני, קטיף, גני טל, גן אור, גדיד, נווה דקלים, אלי סיני, נצרים, ניסנית, רפיח ים, כפר ים, בדולח, בני עצמון, מורג, כפר דרום, דוגית, תל קטיפה, פעת שדה, שירת הים, סלב וקרם עצמונה. אנחנו זוכרים אז שוב ושוב את השידורים מהתקופה הנוראית של החורבן, אבל אנחנו עוד לא, נכון? במסע לא, הזה שלנו. עוד לא, אנחנו כאן מדברים גם על הקהילתיות, גם על החקלאות, על כל היישובים שהיו בגוש, על הנופים, על התחושה הזאת של חיבור מאוד מאוד עמוק לאדמה. את יודעת, אני מסתכלת על התמונות האלה של גוש קטיף, כמו שאני זוכרת אותם, כמו שרבים מהצופים שלנו זוכרים, ואומרת לעצמי, מעניין מי נמצא שם בימים האלה. אם הפכו את זה למקום פורח, או שזה הפך להיות מקום אימונים לחמאס? גם וגם לדעתי, כי אנחנו גם מקבלים עדויות של דברים שכן פועלים שם, וגם חורבות שעליהם מתאמנים החמאס. הנה, והגענו עכשיו למאבק הכתום, המאבק של גוש קטיף. נכון, פה בעצם לפני המאבק, הדילמות שהיו לאנשים, איך להמשיך למעשה את החיים ואת גם איזה מאבק, איזה מחאה ציבורית אנחנו רוצים שתהיה, שיהיה חלון ראווה של גוש קטיף. וכאן אנחנו ממשיכים. פה אנחנו לא יכולים לראות את זה, אבל אחד משיאי המאבק היה השרשרת הישראלית מגוש קטיף לירושלים, אל מול הרצון להתנתק. מאבק של ילדים נכון. ושל אימהות ושל משפחות ושל לתת ידיים, לא נעים לי להגיד, אבל זה לא מה שאנחנו רואים היום במאבק של השמאל. כן, הייתה לנו אמירה מאוד מאוד ברורה. גם אין מה להשוות בכלל את המאבק. ואז למעשה אנחנו מגיעים למרחב שאנחנו מספרים על גם ההתקרבות של הצבא מסביב לגוש קטיף, ואת הכניסה של הצבא למשפחות. בוא נראה רגע את התמונות. תמונות ש... מה נגיד, זה, אני מניחה שאנשים כשהם מבקרים פה נעצרים על התמונות האלה.
תמונות השבר. נעצרים, נזכרים המון, יש כאלה שממש עוד זוכרים את התקופה הזאת, זוכרים את השידורים של זה בטלוויזיה. וכאן אנחנו מושיבים את המבקרים על אותם הארגזים שהצבא סיפק כדי לרוז את כל המטלטלין שלנו. עכשיו אני רוצה לשאול אותך, כן. כמי שפוגשת פה הרבה מאוד קבוצות, אנשים כואבים איתכם, או שאת אומרת, הם באים לפה ולא מצליחים להבין את עומק השבר הרגשי, האידיאולוגי, הלאומי? אני חושבת שלרוב אנשים מבינים את זה, כי קודם כל כל המדריכים שלנו הם מגוש קטיף, אז כך שהם מביאים גם את הסיפור האישי שלהם בתוך כל הסיור הזה. וכן מצליחים להתחבר, כי רואים גם את הסרטים, גם את התמונות, וזה משהו שהם לוקחים איתם, כלומר לפי הספר מבקרים, רואים שזה משפיע עליהם. גם אנשים לא אנשי ימין וכו'. לא, לאו דווקא, בגלל שהסיפור הוא אנושי, כן. אז קל מאוד להתחבר לסיפור הזה, כן. ודווקא כן, יש לנו תגובות גם מהצד שהוא לא מזוהה לאו דווקא עם גוש קטיף. מגיעים לפה חיילים? מגיעים לפה לא מספיק, מגיעים בעיקר מכינות קדם צבאיות, כן. כי זה נותן להם איזה קרקע מאוד טובה לפתח נושאים, כמו הנושא של חיבור לארץ, כמו הנושא של החיות לאומית, נושאים כמו הצמיחה מחדש. ואז אנחנו מצליחים גם להעביר איזשהו מסר מעבר לסיפור רק של גוש קטיף. כלומר, לא רק את הבנייה והחורבן, זהו, זה הסוף? לא, כן, זה אבל אנחנו יוצאים קצת למקום, אנחנו לא נצא משם. כן, אוקיי. נצא משם. בעצם מאוד מאוד חשוב לכם, וגם בסמל של... של המקום הזה, אתם מדברים על הצמיחה מחדש, יש מגן דוד שמתוכו יוצא דקל, אתם רוצים להגיד, חטפנו את המכה של החיים שלנו ולא התייאשנו, נכון? כן, גם את זה, גם בלוגו שלנו מופיע הסמל של דגל ישראל, הכחול והלבן. אני חושבת שזה בא לידי ביטוי בצורה מאוד מאוד חזקה, בצורת המחאה שלנו, שבאמת לא רצינו לשבור את הכלים, ורצינו לשמור על הישות הזאת שהיא מדינת ישראל, ויחד עם כל זה, עם כל הקושי, הקהילות באמת בנו, אנחנו רואים בכל חלקי הארץ קהילות חדשות, על אף הקשיים, ולמרות שעדיין משפחות רבות מתקשות, כן. ועדיין נמצאות כאן באתר הקרבילות, כן. או במקומות זמניים באמת, אחרים. באמת השראה אתם לאחזות בקרקע, והמרכז הזה פתוח גם בימים האלה, גם בימי הקורונה, אפשר לבוא נכון. בקבוצות קטנות, זה בטוח, אנחנו עכשיו בלי מסכות, אבל זה בגלל הרעיון, אפשר להגיע לכאן עם הילדים, מתאים גם לילדים, כן, יש נכון? גם סרטים לילדים שאפשר להראות, שהפקנו לאחרונה. תודה, אז, תודה רבה על הביקור הקצר ממש. הזה, אבל אתם, אם אתם צופים בנו לחלוטין מוזמנים למרכז מורשת גוש קטיף כאן בניצן, אנחנו עכשיו להפסקה קצרה לפרסומות, מיד חוזרים. ערב טוב, אתם יחד שרה בק ושימון ריקלין, יחד איתנו כאן בניצן, 15 שנה לגירוש מגוש קטיף, נמצאת איתנו עמליה אבינועם, תושבת היישוב ניסנית לשעבר. נכון. ניסנית, צריך להגיד, עד עכשיו ראיינו בעיקר אנשים ממרכז גוש קטיף, מרכז הרצועה ודרום הרצועה, עכשיו אנחנו עוברים בעצם לרצועה הצפונית, ניסנית שהייתה ממש סמוך לקו הירוק, לא רחוקה, ובהחלטה יותר מאוחרת, לא בהתחלה ממש, מחליטים גם אתכם לגרש. נכון, ב-21 לשמיני הוחלט שגם אותנו מגרשים. ניסנית זה בעצם אחד היישובים הגדולים בגוש, הוא השני בגודלו. 300 משפחות עזבו את השער לאחר הגירוש. יש שם שלושה יישובים, אלי סיני, ניסנית ודוגית. אתם לא נאבקתם? למה לא נאבקנו? מה זה נקרא לא להיאבק? לא יודע, שבאים לפנות אותך מהבית או לגרש, את אומרת לא. תראה, אני חיכיתי עד ה-21 לחודש, לא יכולתי לעשות הרבה. אני, עד היום אני שואלת את עצמי אם יכולתי לעשות יותר, ומה כן הייתי יכולה לעשות. מה אתה אומר לעצמי? מול כל הכמויות של החיילים שיהיו בריאים שיגיעו לשם. לא מבינה מה אתה רוצה, באמת. כן. מה אני רוצה? בוא נשאל אותך, מה את עונה לעצמך? מה אני עונה לעצמי? שלא הייתה לי הרבה ברירה, יכולתי אולי לנסות.
בלוני גז, לשכנע את החיילים, להיאבק, לצאת לשכנע את העם. זה היה עוזר לה? זה היה עוזר לי? לא. זה לא היה עוזר לי. אני טוען שהטעות שלנו הייתה הרבה לפני זה. נכון, שלום. אני חושב שאנחנו שחקנו משחק, שאני לצערי הרב משחקים אותו גם היום, במשחק התודעה והשפה, אנחנו במגרש להם, ולכן לדעתי הכל בשל לגרוש הבא. אבל בוא נמשיך הלאה. איפה את גרה היום? אני גרה היום בקיבוץ נווה ים. אופה! מה זה אופה? אופה! ליד התלית בצפון. חכי, חכי, הכנו את זה. אתה רוצה שאני אגיד לך? הכנו את זה. אוקיי. כן, תמשיכי הלאה. יש לכם תכנונים מקדמים? יש לכם תכנונים, אני אמור להגיד אופה, יש אמורה לייבש אותי. קדימה, בליה. אז אני מייבש אותך. אוקיי? נכון, אני גרה מול הים, שזה דבר בכלל, בכלל לא יבש. הוא רטוב והוא יפה והוא מזכיר את הים של גוש קטיף. פחות יפה? לא, מה זה פחות יפה? פחות יפה? הוא אותו ים, הים הוא אותו ים. אוקיי. אוקיי? החוויות הן אחרות. אבל אני גרה בקרווילה, שרכשתי במו כספי, כי הממשלה לא הסכימה להקים את האתר. אני גרה עם חצי קהילה, כי הקהילה שלי מפורקת. וחלקה גר פה בדרום. האנשים, חלקם לא עובדים. האנשים כבר מבוגרים, יש אנשים שהם בני 74-75 אצלנו בקהילה שעדיין לא בנו את הבית, ואני מקווה בשבילם ובשבילנו שנזכה להיכנס לבתים שלנו. אתם אולי האחרונים שטיפלו בכם, בגלל שהחילוקי דעות, אם אתם יכולים לגור שם בנווה ים, אתם מצליחים כבר זה לא עניין של האחרים שטיפלו בנו. אנחנו פשוט הלכנו לנווה ים בגלל שביקשו מאיתנו להגיע לנווה ים. כן, אנחנו היינו קבוצה בת 31 משפחות שחשבנו להתמקם בדרום אולגה. זה לא הלך, ואז הגיע צביה שמעון, שהייתה אז ראש מנהלת תנופה, וביקשה מאיתנו להגיע לקיבוץ נווה ים. להגיע לקיבוץ נווה ים, כי קיבוץ נווה ים זה קיבוץ שזקוק לעזרה. והם היה מזדון ליד מחסום ארז, נכון? נכון. נו. מה נו? הפת משהו לאכול? אני רוצה אותו, בחזרה. וואלה? עכשיו באמת, אם אומרים לך, את יכולה להחזיר את הגלגל אחור, את עוזבת את נווה ים, חוזרת לניסנית ולמזנון. את לא חוזרת. הבנתי את התשובה. לא, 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 לא. המזנון... מזל מוזניים קלאסית. נכון שאת מזל מוזניים? נכון. חדעתי. מזל בתולה ומזל מוזניים. אני מוקף. אגב, בעלה מזל סרטן. נכון. כשאת עשית את הסיור, דיברנו פה על מזלות. תגיד לי, מה... טוב, לא חשוב, לא עכשיו. מה העניין הזה של מזלות? סתם, זה נותן לך איזה כיוון. אוקיי. אגב, הסכמנו על הרבה דברים, נכון? נכון. בכל אופן, כן הייתי רוצה לחזור למזנון שלי. אתה יודע, המזנון שלי היה אוטובוס הראי שעמד שם במחסום ארז, ומשם הכרתי את כל העולם. אני אשת חינוך לשעבר, ובשנת שבתון שלי פתחתי פונדק דרכים. וזה היה עבודה נהדרת, העבודה הכי כיפית שהייתה יכולה להיות. נהדר. ומה נאחל לך? מה, זהו, סיימת איתי נראה לך? לא, אני לא מסיימת. את רואה את אברפי פרץ הכנס, ולא נעים לנו, שר החינוך. אתה יודע, אתה היה שר החינוך. לא, אני ממש באתי לכאן. מה חשוב לך להגיד? אני רוצה להגיד... בבקשה. רק תקרבי את המיקרופון. אנחנו קהילת אל הים, שנמצאת בנווה ים, הם בני ערובה. אנחנו בני ערובה של הממשלה, של מנהלת תנופה, של הקיבוץ, של המפרק המפעיל. אנחנו לא רואים את האור בקצה המנהרה. אמאלי, אנחנו עוד מעט, עוד מעט, עוד מעט, וזה לא קורה. אמאלי, אנחנו שוב מחר כנראה עוד פעם עושים יום שידורים, אנחנו נקרא לך שוב. אני אבוא. יפה, כמאזל מאוזניים היית אמורה לא להאמין לי, אבל חבל. אולי נלך אליה, אני רוצה ללכת לנווה ים. את תלכי לנווה ים, אנחנו נלך לכתבה שעשיתי מקודם עם גרוסמוס, בעל חנות שהיה בגוש קטיף. תודה, מליה. בבקשה. תודה רבה. בבקשה. שבי רגע. אתה יודע, גרוס, לך הייתה חנות במרכז המסחרי בנווה דקלים. אכן, כן. למה הייתה החנות? החנות התחילה כחנות למסגרות, והמשיכה קצת לדברים נוספים, שכפול מפתחות, טמבוריה, דברים כאלה. ואחרי הגירוש, אתה מחליט להקים את אותה חנות כאן, בניצן? מנסה להקים. המדינה הבטיחה מרכז מסחרי שיקום מיד כשנגיע לכאן. כמובן שכבר עברו 15 שנה והמרכז הזה לא הוקם. ארגון תעסוקתי ועוד כמה גורמים עזרו לנו להקים חנויות זמניות פה באתר, רק למדינה זה לא כך מוצא חן. הם הטילו עלינו כנסות של רבע מיליון שקל. לא הבנתי, לא רק שהם לא הקימו את המרכז המסחרי, גם הטילים על כנס על מי שעזר לכם להקים את זה. במקום למצוא פתרון, הציעו נגדנו תביעות. אנחנו עומדים שם בבית משפט כבר לקראת כמה דיונים שהיו, והשופטת עצמה אומרת, אני לא רוצה לשפוט כי זה לא דבר ששפיט, אתם לא עשיתם פה שום דבר רע. אבל המדינה עומדת בשלה ותובעת אותנו. החנות הייתה למסגרות, נכון? התחילה כמסגרות, המשיכה... לפני שנראה את המסגרות, אנחנו בכניסה לחנות רואים פה צילום. מעניין אותי לדעת מה אנחנו רואים פה. בואו, כנסו איתנו.
מה אנחנו רואים פה בעצם? זה צילום פנורמי של נווה תקלים, כמעט 360 מעלות מהאנטנה שהייתה מעל המועצה, צילם אותה יוסי נוימן. היישוב שחרב, צריך להגיד, שהבטיחו לנו שתקום פה סינגפור והונג קונג, במקום זה קמו פה בסיסי מחבלים, והמחבלים האלה לקחו את הצינורות של ההשקיה באזור, ומהם עשו אחרי זה רקטות ומשגרים לכיוון ישראל. רצו להחזיר לנו את מה שלקחו מאיתנו. בסך הכל להחזיר עם קצת מטען עם חומר נפץ. נכון. אתה באמת מחייך או שאתה פצוע בלב? אני כואב ודואב, כי המדינה, מה שהבטיחה, לא עמדה מאחורי ההבטחות שלה, ובמקום מצוא פתרונות, מצאו תביעות. זה דרך להשתיק אותנו. יש כאן עדיין באתר... יש פה ממשלת ימין. כן, אבל ממשלה... חקתי אותך, אני רואה שאתה מחייך. ממשלה שלא דוקרים אותה מימין, כנראה שלא מספיקה, צריך להעיר אותה. למה אתה קורא לחנות גרוסמוס? כי התחילה להכיל ככה בדברים כמו קוסמוס, כל הקוסמוס נמצא פה, אז החלטתי שזה יהיה גרוסמוס. וזה הולך, אנשים באים, אנשים קונים? אנשים באים ולאט לאט מכירים גם מסביב, מושבים, יישובים, קיבוצים מסביב, גם כן מכירים אותי ומגיעים אפילו מרחוק יותר. תגיד לי, אתה בלב שלך מקווה שיום אחד עוד נחזור לגוש קטיף? אין לי ספק שנחזור. גוש עציון לקח 19 שנה, נראה כמה זמן ייקח גוש קטיף. שכוח גדול, אין משפט יותר רואי לסיים את הרעיון של זה. שיהיה לך בהצלחה. תודה רבה. ויחד איתנו נמצא הרב רפי פרץ, ערב טוב. שר לענייני ירושלים, מורשת וירושלים. ערב טוב שמעון, וערב טוב שרה, ערב טוב לצופים. 15 שנה לגירוש. אנחנו אגב כל הזמן אמרנו גוש קטיף, צריך להזכיר גם את יישובי צפון השומרון. כן, אני חושב שהם מזמן כבר מדברים, נכון, את צודקת, גם צפון השומרון. צריך להזכיר אותם גנים, קטים, חומש, סנור. 15 שנה לגירוש, כשאתה רואה, כשעל המגורשים בגוש קטיף אמרו, צריך למנוע את האלימות בשביל הממלכתיות. ועכשיו אתה רואה אנשים בירושלים מקדשים את האלימות, ואומרים שזה מה ששומר על הדמוקרטיה. איך אתה מרגיש? אני... קודם כל גאה בחבורה שאיתה צמחתי בגוש קטיף, אנשים אוהבי הארץ, אנשים שתרמו המון המון לכלכלתה ולביסוסה של מדינת ישראל. הילדים שלנו כולם שרתו בצבא ביחידות מאוד מאוד מובחרות, ואנחנו באנו במיטם ממשלת ישראל בכדי לקבוע מציאות בשטח. זה לא עזר. לצערי הרב מאוד מאוד, לא רק שזה לא עזר, זאת הייתה ביתה במובן הכי גס ושפל של המילה הזאת. זה היה ללא טעם. אנחנו תיארנו את כל מה שקורה היום ולא הבנו עד כמה זה יהיה כל כך נורא ביחס למה שקורה היום. היה לנו ברור שזאת טעות שאין כדוגמתה. אנחנו גרמנו לעם להיות במקום אחר, ועל אף זאת, בצורה מאוד לא דמוקרטית, גרמו לזה שזה יקרה. ועוד הוסיפו מילות של שנאה אחרי זה, ולכן אני שואל דווקא אותך, שאתה עמדת בראש ישיבה מצוינת, ישיבת עצמונה, מכינה קדם צבאית. כן. אם היית יכול להגיד היום משהו לרב רפי פרץ, שהוא שומע אותך, בעת הזאת ולפניה, מה היית אומר לו? אולי צריך לעשות משהו אחר, או כל הכבוד לך זו הדרך? קודם כל, אני בטוח שאנחנו פעלנו בדרך הכי נכונה. אני רוצה להקדים רגע. חלוץ, שהוא בעיניי רמטכ"ל הגירוש, שום דבר אחר טוב הוא לא עשה בשלב הזה. למה? הוא מכר מניות, נדמה לי, הוא עשה כסף. כן, כן. וחוץ מזה שהוא הרס לנו את לבנון השנייה, לאן שהוא הביא אותה. שום דבר הוא לא עשה חוץ מזה. אני באתי אליו כמה חודשים לפני, והוא אמר לי, רפי, תהיה מלחמת אחים, אני חושש. אמרתי לו... הוא עוד ממשיך עם השקר הזה דרך אגב. אמרתי לו, אני יודע שאתה לא תסמוך עליי, אני יודע מאיזה חלב הם אנחנו יונקים ומה אנחנו מניקים. לא יהיה דבר כזה. אמרתי לו, ברור, אנחנו, הממלכתיות אצלנו היא ערך... אנחנו מחוברים לאדמה, מחוברים לאדמה. אולי הם עשו עלינו, אולי הם עשו עלינו מניפולציה, כדי שלא נגיב בצורה יותר חמורה. אז אימו ואימו שאנחנו נעשה דברים, ובסוף הלכנו כמו תתלך. אנחנו נמצאים בימים מאוד קשים, ימים של ערב תשעה באב, ימים ששנאת חינם הרסה אותנו. אנחנו הבנו את זה לעומק.
אני הבנתי את זה לעומק. אני ידעתי שזאת טעות חמורה ביותר מה שעושים, ואמרתי, יש גבולות גזרה. השאלה היא, הרב רפי. גבולות הגזרה הם שלא תהיה מלחמת אחים. חס וחלילה. חס וחלילה. אף אחד לא רוצה את זה. אגב, שמעון, אנחנו רואים אנרכיזם בירושלים, אני לא חושבת שאפשר לצבוע את כל ההפגנות באלימות. זה אנרכיזם. אנחנו אצלנו, אם מישהו לקח מברג ועשה פנצ'ר לגלגל של קצין, אנחנו יצאנו עליו ולא הסכמנו שזה יהיה, אנחנו לא ויתרנו לאף אחד בדבר הזה. אז עכשיו השאלה היא, מה המסר לתושבי יהודה ושומרון? כי אנחנו, אתה יודע, שאלה מצוינת. עכשיו יש את נתניהו, הוא מדבר על סיפוח, הוא מדבר אולי על מדינה פלסטינית, לא יודעת שרה, מה יהיה בהמשך. שרה, התשובה שלי היא שאנחנו למדנו לקח, לא אני. מה לקח? עם ישראל למד לקח, והלקח הוא שאין התנתקות, יש ריבונות. ריבונות שהייתה לפני 15 שנה אירוע שאי אפשר היה לדבר עליו, היום נמצא בפרונט, היום נמצא במרכז ההכרעה, ואני מאחל לעם ישראל שנחליט את ההחלטה הזאת מהר. תשווה לנו בין המנורה שהייתה, וראינו מה היה עליה, בלב ירושלים, המנורה, לבין המנורה של בית המקדש, אנחנו אבלים אליה. לבין המנורה שהוציאו אז מנצרים. המנורה של נצרים היא מנורה טהורה וקדושה, שלקחנו אותה, ויצאנו איתה בתחושה שאנחנו, בתחושה מרה, אבל עם ידיעה שאנחנו הולכים עם הסמל הגדול של עם ישראל. השבוע חולל הסמל הזה, ואיזה פרדוקס, ואיזה פער. השבוע חולל בשם הדמוקרטיה. היה חסר לך שהנשיא לא גינה את זה? היה חסר לך שהם מקבלים את זה, שהתקשורת מעודדת את זה? היה חסר לי מאוד שהתקשורת לא אמרה, חצינו את הגבולות, שבכירים בממשל הישראלי לא אמרו את הדבר הזה. אני הרגשתי זעזוע עצום. אני לא מדבר על האירוע עצמו, אני מדבר על העובדה הזאת שזה קורה בסמל של זה לגמרי מגילת איכה. אני לא רוצה להגיד את זה, אבל זה לגמרי איכה הייתה לזונה, קריאה נאמנה. אז אנחנו נמצאים בתקופה שבה גם יש שוליים, אבל אני אומר לכם, אין לי שום ספק שהממלכתיות תנצח, ושאנחנו נדע את הגבולות. לצערי הרב, השמאל הוא מנצל שלוש פעמים בבחירות הוא לא הצליח, והוא מנצל עכשיו את ההזדמנות לנסות להפיל את מר נתניהו. ואני אומר כאן בלי משוא פנים, נתניהו, אני רואה אותו יום ולילה, הוא משקיע את כל נשמתו והוא עושה עבודה לטובת עם ישראל, וזה עוול הדרך שמתייחסים. הרב רפי פרץ, אנחנו נאלצים לסיים, תודה רבה לך, שיהיה לך בהצלחה כשר לענייני ירושלים ומורשת. יש לנו בוסים, שר הבק, תודה רבה. תודה רבה שמעון. תודה רבה גם לכם שהייתם איתנו. אנחנו מחזירים את השידור לירושלים הבנויה כעיר שחוברה ליחדיו. נקווה שלא נדע עוד חורבן ונזכה לבוא הגואל. תודה רבה לכם. תודה רבה, תודה וערב טוב.